אחרי שאברוס הבין, יש פה משהו מוזר בדלת. אברוס בדלת, בשער, אברוס התחיל לחקור אותו, תוך כדי מגע בשער. רגנר בזמן הזה התחיל לחסל את האנמתים שהצליחו לברוח דרך הדלתות שננעלו על ידי אברוס. בזמן שזה קרה, המלאך חשב מה לעשות עד שהחליט לעזור לנו. המלאך תמיד עזר לכם. לא, החליט לעזור לנו להילחם. כאשר ביקשנו מאיתו. בזמן שהמלאך שומר על הדלתות, רגנר מתכונן לפעולה. אברוס מבין מה צריך לעשות, ושיר מוציאה את החפצים הקסומים בתור קורבן לשער. נכנסנו כולנו לבור, נכנסנו לבור ובאנו לעבור. אך דבר מה קרה. ואברוס יצא מהבור, דחף את שיר דרך השער, ועבר בעצמו גם. הגענו לצד השני. עדיין לא הבחנו מה קורה שם. ושיר חטפה איזה אפקט כלשהו לא ידוע מהשער. שיר חטפה את האולסר רון, שאפשר לראות כי כרגע הדבר הכי נמצא בצ'אט. והיא גלגלה בון. אז זה בכלל מגניב. אנחנו יודעים מהו, כי... כשאתה לא אומר מה הבון, כשאתה שוכח. לא, בגלל זה כתוב, דבר שאני, בגלל זה אני רואה פה, הנה הרונה, ויש את השתיים, זה הבון, אז הכל טוב. אוקיי, ועוד שעתיים אתה תשכח. ולכן אני אוציא את זה עוד רגע, טוב. כך מהאפקטים, לא רלוונטי. בסדר, אם אין מצב של קרב, וקרב, אברוס או רגנר הטילו אידנטיפיי על שיר, אל תדאגו. עוד משהו חשוב, זה כשעברתם בשער, אז זה היה האפקט הסטארגטי, אז אני חושב שפשוט המון המון דברים עוברים, רק במקום שזה לוקח שבריר שנייה, זה הרגיש כמו נצח קטן, וזה הרגיש גם הרבה יותר מהיר והרבה יותר אינטנסיבי, ואז בפלאש הלבן ציינו את הסצנה שלכם, ואז הסצנה הבאה זה בסוף ה-Wall of Force נופל, ואז הדלת שסגרתם איתו נשברת כשמשהו שנראה כמו בריון עם ארבע ידיים וטלפיים ותפרים, רק עם מה שנראה כמו מוח ענק במקום ראש וכתפיים, עבר דרך הדלת וניפס אותה לרסיסים, ואז רואים את דזמי נכנס לחדר ורואה שהוא כבר ריק, והיצור עם המון המון טנטקלס מסתכל עליה ולא אומר כלום כי אין הרבה. אז היא אומרת, ארקטוריה, אני עוד אשמע זה מארקטוריה. טוב, לכו אחריהם. ואנחנו רואים את כולם מתחילים ללכת, לרוץ לכיוון השער. אתם נוחתים. אוי לא, הנדורס והוא שבור לב. כן, לא, זה הנדורס, נלחמנו בהם בעבר, אנחנו כבר יודעים שהם חסינים לפורס. אז אתם נכנסים לחדר קטן ודי צפוף, הקשת שנמצאת על הקיר מצפונכם ובדיוק כמו אותה קשת סטנדרטית עם, עם אותו פרצוף של ההלסטר, עם נועץ בכם עיניים מהאבן ראש, ומעל על הקיר, מעל הקשת, יש רון אגם, ויש פסל מדרומכם שנראה כמו ארקטוריה מרחפת מעל הבסיס שלו, נוגעת בו רק עם אצבע רגל אחת, הכנפיים שלה פתוחות, והיא נראית כזה מאוד חיננית, כזה מסתכלת הצידה ורק קצת לכיוון שלכם, כאילו היא שמה לב אליכם ואתם לא מעניינים אותה. וכן, אתם רואים בהמשך המסדרון, שכחתי באמת להעביר לכאן, יש מה שנראה כמו אכן הלמד הורור, בחוץ שכנחמד הזה,
שהוא נראה כאילו הוא עומד, אבל הוא כבר מתחיל לנוע לכיוונכם, למרות שהוא עדיין עומד. הוא מרחף איזה סנטימטר מעל הרצפה. אני שואל את המלאך מהר, אנחנו חברה במטיריאל פליין? שנייה, אני אחליש קצת את המוזיקה ואני אגביר קצת את אלון. אוקיי, קודם כל, טוב להגביר אותי, א', ב', האם אנחנו נמצאים במטיריאל פליין, אדון אנג'ל פרסן? דבר ראשון, זה, זה, thank you. זהו, ולמעט אני מניח שפה, אלא אם כן תגידו לי אחרת, אני מניח שפה אתם תרצו לעבוד ביוזמה בגלל ש... בגלל הלחץ. אז זה פה, וזה פה, ואני רוצה גם את זה ואת זה. זה מצחיק שהייסט לא מביא בונוס לאינישטיב. הייסט לא מביא בונוס לאינישטיב, למה באמת? כן, מוזר. כנראה כי חשבו שיטילו את זה כשהקרב מתחיל, לא לפני הקרב. אז אני מניח שאתם עושים את זה טלפתית, וכשאתה שואל אותו, אז הוא כזה מסתכל מסביב, כאילו הוא מרגיש את האטמוספירה, ואומר לך... כן, הוא אומר לך, לא. אבל אנחנו בהחלט קרובים יותר. אוקיי, סבבה. יש לי תוכנית. אוקיי, חבר'ה, יש לי תוכנית. מאוד מאוד פשוטה. אני קורא לה... אתה יכול לסגור את הפורטל מאחורינו? אני רוצה גם לציין ש... your clock is now flashing 12, כי אין לכם מושג מה קרה מאז שהלכתם. אוקיי. א', תודה על העדכון הזה, רן. אני לא שמתי לב, טוב שאתה איתנו. א', ב', לא, אני לא יכול לסגור את השאר, אבל במקרה הכינותי היום את הקסם הנחמד שנקרא... פליין שיפט. אז אתה רוצה לקחת את כולנו לשדופל. כן, אני יכול לקחת לכל מקום. האם אתם רוצים להגיד עוד משהו לפני שהמלאך יעשה את שלו? אני טוען שרגנר הוא כמו מפתח, הוא שווה יותר מ-250 גולד. כן, גולד to the material plan. טוב, בוא נראה. אין לנו נראה לי לשדופל. יש לנו לשדופל? מעבר? כאילו, המפתח שלנו הוא כרגע לשדופל, או שהוא... לא יצא, עדיין לא קיבלנו אותו. לא הצלחנו. זהו, לא הספקתם... לא לקחתם את הזמן להשלים את הטקס. כן. בוא נראה מה יש לי. טוב, נשאל... צקה, יש לך אפשרות מעבר בין-ממדית כלשהי? שנייה, שכחתי כמה דברים. על הקירות מסביבכם, יש מה שנראה כמו ציורים, ציורים של קירות. יש שניים על הקיר המערבי, שניים על הקיר המזרחי, ושניים על משני הצדדים של הקשת מצפון, אם תחליטו להסתכל עליהם. וזהו קרה. צריך, יש לך יכולת מעבר בין-ממדית? אתה שואל את המלאך. כן, האם למלאך יש יכולת מעבר תלת ממדית? בין ממדית. בין ממדית. תלת ממדית ובין ממדית. לא, אין לו. סבבה. רגע, אני קורא שוב את פליין שיפט, אני חייב את החפץ להורד בטביל. נכון? אלא אם כן אני הולך... רגע, אני לא יכול לנסוע הביתה עם הפליין שיפט, באמת? אם יש לך מפתח לשדופן. רק בנישמנט יעבוד לו. זה יופי. כן, בגדול האלפים שהגיעו עם שיר
די שילמנו להם שיביאו לנו מפתח, אבל אמרו שיקח להם לפחות יום, אז אמרנו להם לחזור בפעם הבאה שאנחנו עולים למעלה, ועדיין לא עלינו למעלה מאז. אז אמור להיות... אבל לא הלכתם אליהם. עלינו למעלה מאז? זה לא בפעם האחרונה שהיינו למעלה? אני חושב שזה בפעם האחרונה. זה בטוח שזה היה בפעם האחרונה שהיינו למעלה. טוב, אז מה אנחנו כן יכולים לעשות? לסגור את השער זה קצת בעיה. זה... אני יכול לגלגל ולנסות, לשיר יש יותר סיכוי ממני. נסגור את השאר? תשאל את ערן אם אתה יכול. אני מניח שאם אני עושה דיספל מג'יק לשאר, זה פשוט יבוטל ל-10 דקות. ערן, האם אני חושב שזה אפשרי? האם אברוס חושב שאם הוא יעשה דיספל על השאר, זה יבוטל ל-10 דקות? תרגל כאן. ושש is a good number. או, לפחות אתה מתחיל לגלגל מספרים נורמליים. לפחות גלגלת מעל 10. כן. אוקיי. לגבי אפקטים זמניים, כל דבר שהוא הוא לא חלק מהעולם, דיספל מג'יק פשוט מבטל. יש קסם שהפכו אותו לבאמת פרמננט בצורת חפץ או אפקט אזורי, מיתל, דברים כאלו, וזה קשה יותר, חלקם אפשר לדכא, כמו שאומרים, על ידי דיספל מג'יק. אתה גם יודע שאפקטים של אנטי מג'יק גם פשוט מבטלים קסם, אבל קסם שהוא פרמננט כמו חפץ קסם, ורגע שיוצא מזה חוזר לעבוד. Do it. הדברים האלה פה אנחנו לא שומעים לך. אתה אומר שאתה מעלה אותי לרמה 8 ונותן לי את היכולת לעשות אנטי מג'יק פיל. האנטי מג'יק פיל זה לא 7? נבואי. אבל כן, הדברים שראית פה היו יותר ויותר רציניים ככל שהם הגעתם יותר ויותר עמוק. אז could work, maybe not. טוב, בוא נשאר כך, היה לנו מספיק זמן כדי להוציא את... צקה ורגנר בכלל מהבור? למען האמת, לא. זה באמת התור הבא אחרי. אז אולי שהמלאך יעשה את זה. אז למען האמת, כן. נכון, אמרנו, הבור מקופל ופחות או יותר אברוס מחזיק אותו כמו סמיכה שהוא לא הספיק לקפל עד הסוף. פחות או יותר. כן, ואז הוא בעט את שיר ועבר אחריה. אז למען האמת, המלאך מחכה. מה אברוס עושה? פורס את הבור. אוקיי. צור, אנחנו במטיריה פלן. כן, אז עכשיו אתה יכול לשאול אותו. זה יותר הגיוני. זה יותר הגיוני שעכשיו אתה שואל אותו אם אתם במטיריה פלן, והמלאך היה מוכן לזה, אז פשוט אף החוצה, זה התור שלו. ומה אתה עושה חוץ מזה? הכל, אני אומר להם, אנחנו לא במטיריה פלן, אבל אנחנו הרבה יותר... בנישמנט על כולם אז? בנישמנט יעשה לנו קצת split the part. Well, sometimes you have to. אם אני, כאילו זה עניין של... אתה יכול להיכנס לבור ואני אעשה... אתה יכול למצוא את המפתח למטריאל. חבר'ה, תנסו לבור ואני אשים על עצמי בנישמנט. אוקיי. Good idea. אז אני אשאר בבור. אני שם על שיר את העתיק. קופץ לבור. עתיק היה על שיר. נכון. אז אני קופץ לבור. אתה פשוט קופץ לבור. הוא פשוט קופץ לבור. ואני רוצה להגיד למר צקה, אתה צריך להישאר שם רק שתדע. לא, לא, שצקה ייכנס לבור גם. אתה רואה, אתה מתאים את בנישמנט? אוקיי. לא, אבל למה שצקה לא ייכנס לבור? לא, אמרתי לו, תיכנס גם אתה. אוקיי, אז בסדר, הוא יישאר בפנים ככה. כן, כן. לי אין בנישמנט מוכן. לי תמיד יש. סורסרס. די. אם אנחנו מגיעים לשאדופל, אני קרא ואני חייב להגיד. אוקיי, אז אברוס, סיימת את התורך? כן. את התורך. רגע, אני צריך להיקשל בקריזמה סייב. אתה יכול להיקשל? אני יכול לבחור? נראה לי שירן אמר שאפשר לי מבחינתו, לא? אתה תמיד יכול לבחור, אני חושב. אם אתה מסכים לזה שאני אבחר להיכשל, בכיף, אחרת יש סיכוי מאוד נמוך שאני אצליח לעשות בנישמנט. למה אתה לא יכול לגלגל קריזמה כמו שאתה מגלגל וויזדום?
תקשיב, כי לבוויזדום יש לי פרופישנסי, אבל גם בקריזמה יש. אבל קריזמה זה 20. זהו, זה קצת נשמע מוזר שאתה חייב לנסות להצליח. זה מה שאלתי את הרן, אני יכול להיקשף. כן, אני אומר, לדעתי צריך לאפשר את זה, כי נשמע מאוד מוזר להצליח בניגוד לרצונך. מה שכן, זה יהיה משעשע, כי אם אני אשים על עצמי בני ואני נכשל... תקשיב, אם אני שם על עצמי בלישמנט ונכשל, זה אומר שאני לא יכול לפעול בכלל כי יש עליי הייס, זה אומר שאני נתקע. אירן, פשוטו כמשמעו החוקים אומרים לגלגל, אבל צריך להחליט, החוקים לא מחתים. העניין שקריזמה במיוחד שזה מגיע לדברים כמו בלישמנט, זה... משהו טבעי כאילו? לא, זה סוג של הקשר שלך למקום שבו אתה נמצא וכמה קל לשבש את זה. זה למה אני אהבתי שהנחשים כאלה בשלוש וחצי כתוב רק unwilling creature צריך לגלגל הצלה. אבל אתה יכול לתת לשיר disadvantage? רק בגלל ששחקתם את דעתי, אני עכשיו נזכר, שיר, כששיר עוברת בשער, היא רואה את הרונה הזאת שראיתם קודם, שפשוט כזה זוהרת בסגול כחול כזה, וסוג של מתנפצת עליה. וכשיוצאת בצד השני, היא מרגישה כאילו היא יכולה לעשות הכל. כאילו שום דבר לא מפריע לה. וזה פתוח לי פה בצד. עכשיו השאלה זה explosive fire power of freedom of movement. We will never know. הלך השבא, מוסיף עוד 5d6, מטילה על עצמה banishment. אוקיי, banishment לא עושה נזק, אז זה לא יעבוד ככה. בסדר, שתף הבדיחה. האם רגנר עושה משהו? רגנר יחליט שכל עוד הוא בבור הוא כן ינסה לזמן את סוריאל, אז הוא יתחיל עוד פעם את הטקס של הזימון, נראה אם אני אצליח לעבור 10 תורות ככה. יאללה, ראונד 10 יש סוריאל אם הכל פועל. אז כן, אז שיר משתמשת בהייסטד אקשן כדי לסגור את הבור. אני מניח אפשר לך לשש באובג'קט אינטראקט עם הייסט? בוא נראה. אם לא, אז כן. כן, כתוב Object Action, יופי. אז היא מקפלת את הבור עם כולם, ואומרת לה, מסתכלת על ההנדור, והאמת, בוא נזוז טיפה. היא רואה עוד אחד, היא הולכת, אז היא הולכת חזרה אחורה, ומטילה על עצמו מה נשמע. רגע, מכיוון ש-You triggered him, אז אני אוסיף גם אותו. כן, ונשלח את זה. כן, והיא מטילה בנישמנט וזה אומר שנגמר ההייסט, אז היא תקועה. אז מה שקורה זה שאתם רואים כזה את שיר פשוט אוסף את האנרגיית קסם וכזה פותחת את זה מלפניה, מוכנה לשלוח את זה, ואז זה פשוט מתנדף לה ביד. וכשהיא מסתכלת ומנסה להבין לקורא, היא רואה את הפסל של הארקטוריה מדרום, שפשוט הרים את היד משום מקום ואת רואה את הסוף של התנועה ככה, וחיוך קטן בצד הפה שלה עולה. ואז שיר אומרת לך קשר על הקשר שלי. הקטורה ביטלה לי את הקסם. אנחנו לא באותו ממד, אנחנו לא שומעים. הפסל שלה. אנחנו לא באותו ממד. צריך עוד להתרחק. שיר לא יכולה לזוז. הייסט נגמר כי בנישמנט זה ריכוז. ומדהים, למה את עשית את הבנישמנט? כי את היחיד. כי לכם לא היה לפי מה שאמרתם. נכון. לחבר'ה האלה יש מולטי אטאק, אז הוא מסתער על שיר, באמת הוא לא ממש מסתער, הוא כזה נע כאילו זה המסוע שלו לשם, והוא יעשה על שיר לונג סורד ולונג סורד. האמת ששיר גם לא מספרת לנו מה היה, כי אנחנו בתוך התיק. נכון, אנחנו בתוך התיק. והיא תקועה לעוד תור שלם. ואנחנו לא יודעים מה קורה בכלל. נכון, אנחנו בור מחכים. טוב, יאללה, ערן, אל תשכח גם את ראונד 2, כי הייסט, אם אתה תראה, don't consume, cast, לא, לא להטיל באמת את הרחפת בטקסט. תראה את הפסקה האחרונה? כן, כן. Can't move or take action until after it's next turn. כן. הרייף הראשון עובר את ה... עובר דרך השאר, והטוקן הזה נדפק לי, אז פשוט אני אעיף אותו. זה קצת לא הוגן, אנחנו שילמנו על עצמנו, מה הם עוברים?
אתם שילמתם לפתוח את השער. יש להם עכשיו דקה. זה בשבילנו. יש להם דקה עכשיו לעבור. רגע. וואו, מה קרה? ערן, אני לא מקבל את זה שהם עברו ישר בתור אחרינו, כי היה צריך לפרוץ את השער, היה צריך להביא את הפקודה. תן להם פחות ראות הבא. הרייס היה איתכם באותו חדר. הוא פשוט הלך אחריכם כשאמרו לו. סטופ, סבבה, זה כאילו סבבה. היי, היי. נו, לא טוב. אנחנו כאילו... זה הליצ'קינג! פתיחת שער, ובום. הולך להיות פה פיצוץ. איזה כיף. טוב, אין לי מושג למה הוא דופק לי זה. אתם כנראה תחסלו אותו מהר, בכל מקרה. למה שיר לא עשתה איזה סאטל, שלא יש לעשות איזה קאונטר ספל? מי יניח שפסל יבטל לחש? מה זה משנה? תמיד עושים את זה בסאטל. לא, זה עולה משאבים. אוקיי, אבל זה היה חשוב. אין לי הרבה משאבים. זה היה חשוב מספיק לעשות את זה בסאטל. בדיעבד כולנו חושבים שזה היה מספיק בסאטל. בסדר, תור הבא. תור הבא? זהו, אין להם... דבר. תור הבא של שיר, היא לא יכולה לשחרר אתכם. אתם לא יודעים שיש בעיה, אז אין לכם סיבה לנסות לפרוץ בכוח החוצה. נכון. איך אנחנו חוזרים לפה? אני מניח שכן, אם זה פסל של ארתוריה זה הבסיס שלה. אוקיי, תזכירו לי בפעם המיליון ואחד. אם אנחנו הורסים את הפלקטור שלו, עדיין צריך להרוג גם אותה, נכון? כן. העניין הוא כזה, כמו שאמרתי פעם קודמת, בדרך כלל נהוג למצוא את הפלקטורי, למצוא את הליץ', להשמיד את הפלקטורי, להשמיד את הליץ'. עכשיו, אתם שמתם את הפלקטורי במקום שמור, ולכן עקרונית, אלא אם כן הגלגול יהיה ממש ממש לרעתכם, אתם יכולים להרוג את ארתוריה, למהר לאיפה שהפלקטורי, ולהשמיד אותה במהרה. כן. וזה יעבוד. כך זמן. כן, יהיה לנו די 10 ימים להשמיד את הפלקטוריה. צריך לאסוף את החומרים להרוס, להרוג את הקטוריה, ואז. אפשר אפילו לשמר את החומרים. ממש למרוץ למיליון. כן. סוג של מרוץ למיליון גרסת D&D. כן. טוב, ערן, פשוט תעביר את כל מי שזה לא... כל מי שהוא... פשוט תעשה את כל התורות של האויבים במקום שזה יישאר על התור של אברוס, רגנר. I don't know, maybe you want to do something. אני לא יכול. אף אחד לא יכול. אף אחד לא יכול לעשות משהו. רגע, כשנגמר ההסט... זה עד אחרי שנגמר התור הבא שלך. כן, כמו זה טייק אקשן, אבל חוץ מזה... הייתים נקסט טרן. חוץ מזה היא ממוגרת. לא, הריאקשן... כן, אבל לא יכולה לקחת ריאקשן או משהו. שחר, פשוט זה בראונד 10. התור בראונד 10 זה זמן סוריאל. אבל עכשיו אחרי שעבר תורה היא כן יכולה. אתה מבין? כי עכשיו עבר תורה. אז בבקשה, 24 עתק. שנייה, שכחתי להפעיל את האפקט של שילד. או את אולץ. כן, תעשה... רגע, הוא ירד מזה, אז בוא נחזיר את זה. כן, תודה. את זה היא לא ביטלה לי? את מה היא לא ביטלה? את השילד? את השילד? כי זה גם היה בריקה. נכון. היא תעשה איזה סאטל, זו בדיקה. היא מבטלת או לא, היא ביטלה לי או לא כשזה סאטל. כשזה סאטל, אתה מבטל חומר אחד, נכון? אני מבטל את כל, את הוורבל והסומטיק. זה רק וורבל וסומטיק שיט, אז... אז לא רואים שזה מוטל. כן, אז היא ביטלה או לא? לא, היא לא. עכשיו אנחנו, השאלה היא אם היא לא ביטלה כי יש לה הגבלה למספר ביטולים, או שהיא לא ביטלה כי היא לא ראתה. או כי היא לא ביטלה כי היא לא יכולה לבטל, או כי הביטול של הביטול שלה בעצם מבטל את הביטול. כן, מה ששחר אמר. טוב, בדיוק. אז לא, היא לא עושה לזה כמה תוספים. יאללה, תן את התורות של האחרים. אז אני אזיז רגע את אברוס. ושלי נוח, ושלי יהיה נוח. ושוב, לונג סורד. איזה נוח ולמה אתה רוצה שיהיה לך אותו? לונג סורד.
ואז הבחורצ'יק הזה נכנס. הוא גם יש לו לונגסורד? לא. הוא לא נראה כאילו הוא מחזיק איזה שהם נשקים. הוא דוחף את זה הצידה, למרות שזה רייס. הוא דוחף לא רייסים הצידה. גם לא יש מוד ידק. לונג פינגר הוא עושה. בריין סלאם. מה ה... It's a hulking brain, please. לפי מה שאנחנו רואים יש לו לונג נייל, אז לא לונג סורד. אז עושה 1, 2, 3. ראה. אבל המגן מחזיק. רגע. אוקיי. שיר. אז נעשה דליט לזה. דיסאבל. טוב, אז עכשיו היא תשנס סופ. תשנס סופ, כן. תשנה את הסופ, כן. אני שוקל לנסות לעבור לאיפה שהם לא יראו אותי, אם יש לי בכלל מספיק מובמנט להגיע לשם. זה יחתור, אתה תחתוך מלא את הקופ אופורטונטי. אני יודע, אבל יכול להיות שזה משתנה. אם אתה זז תגיד לי, כי אני צריך לעשות את הקופ אופורטונטי קודם. כן, אני... לא, אין לי מספיק מובט כדי לעבור למקום, אין לי מספיק מובט לעבור למקום רלוונטי. היית צריך להתחיל לזוז כאילו בתור, לא יכולת. כן, כי ראיתי את האלמור האחר, אז הלכתי אחורה, אתה מבין? יש לך בונוס אקשן מיסטיק סטפ או משהו כזה? לא, יש לי אקשן דיימנשן דור, אבל אז אני לא יכול להטיל את הבנישמנט. אלא אם כן, תטיל אותו בתור קוויקן. לא, אקשן יכול להיות רק קנטריק. אז שיר תטיל על עצמה שוב... אקשן יכול להיות רק קנטריק? אם אתה מטיל בונוס אקשן ספל. אז שיר תטיל בונוס אקשן... בונוס אקשן סאטל בנישמנט. תטיל בכל מקרה את הסייב למרות המהות שלא צריך. אתה יכול לבחור להיקשל? אני בוחר להיקשל, תעשיתי טרגט אז הוא שם את זה. הראה לי גם אם אני יכול לבחור להיקשל או לא, ונקווה שאני יכול לבחור. למרות גלגלתי בגלל שהמערכת מעצבנת שלנו, אתה יודע. מה זה הגלגול הזה? זה סאטל ספל, זה גלגלתי סקריפט טיווי, כן. אבל זה כן סאטל ספל, אני רק אבדל. סאטל טיווי זה מה שהוא הצליח להיקשל. מה שהוא רצה. הניסיון להיקשל הרע. אני אשלח את הסאטל ספל לצ'אט לנסן. אתה מוצא לעצמך הזדמנות לגלגל את סאטל טיווי. מה זה הבומרש? מה הם שוברים שם? סבבה לגמרי אם הוא בוחר שלא, זה יהיה פשוט כזה... היא נשארת וחוטפת עוד ראונד אוף אטאק, אנחנו פשוט אחר כך הדלת נפתחת. רואים את... מה שמעתי שתי משפטים האחרונים? אתה מדמיין את זה שאתה היית אומר שהישיר לא יכולה להיקשר, ואז היא חוטפת עוד ראונד אוף אטאק. פסה. האמת זה מאוד בעייתי. זה היה סאטל, האם זה בוטל גם זה? זה לא בוטל, כי הטלת קאונטר ספל דורשת שמישהו ישים לב ושמטילים לחש. רגע, אני ראיתי שהיא הטילה עלי קאונטר ספל? כן, זה כזה. ואתה לא יכול לקחת את זה. הבנתי, לא חשבתי שאמרת שיש לה איזה אפקט שמונע הטלת לחשים, זה קאונטר ספל, אוקיי. תן לי רגע, אני רוצה רגע לבדוק לגבי הגדרות, הגדרה מסוימת של בנישמנט. שיר במקור מהמטיריאל פליין. כן. אבל זה עדיין יהיה משעשע אם נופיע בשדופל פתאום. הגזע של שיר זה יומן? הסלסטיאל בורן, איך קוראים להם, נו? אסימר. תודה. אסימר הם עדיין אבל נולדו במישור הזה. לא במישור הזה, אנחנו נמצאים בטיזנאבי, אנחנו נולדו ב... כן, כשאני אומר המישור הזה קוראים מתכוון למטריאל פליין. זה מצחיק אם המישור הזה קוראים טיזנאבי. אינקפסיטייטד לא אומר לא מסוגלת להחזיק לחש. זה כן אומר שאתה לא בריכוז, אבל תשים לב מה קורה כשהוא נשלח לאון פליין שלו, שזו הפסקה אחרת, שהוא לא... לא, אבל... לא כתוב שהוא אינקפסיטייטד אם הוא נשלח לאון פליין שלו, ערן. זהו, אירן, בגלל זה אתה נתת לרגנר גם אפשרות להטיל בנישמנט על עצמו, זוכר נגיד כשהוא היה בחלום של שיר. תראה, אירן, יש איף לאפשרות אחת, יש איף משהו, ואז היא תחת איף משהו.
האיף הרלוונטי, רק הפסקה מתחתיו חשובה. כן, וכמו שאמרתי כבר, סיכמנו את זה ורגנר כבר עשה את זה על עצמו. זה כמו אלס איף, אם אתה חושב איך שזה כתוב. נכון. לא, זאת השני איפים. לא, אבל אני, האם אני לא נייטיב לפליין הזה? אני, אז הפסקה הראשונה, השנייה לא רלוונטית. אני נייטיב לפליין אחר, פסקה השלישית רלוונטית. וכן, חוץ מזה שזה משהו שכבר דיברנו עליו וסיכמנו אותו. Returning to your own plane. כתוב incapacitated רק אם אני יצאתי מהפליין שלי לפליין אחר. אוקיי. אלא אם כן אתה מספר שפתאום זה הנייטיב פליין של שיר. לא, זה לא הנייטיב פליין של שיר. אוקיי. אז לא, היא לא חטפה כללה רצינית מהקטוריה או משהו, אז הכל טוב. או מהאולד וואנס. זמנת את האולד וואנס, עכשיו סוף היקום זה הנייטיב פליין שלך. מה? זו הייתה בדיחה, זו כללה של אולדמן, בדיוק, זה לא מובן למה אמיר. אירן, זה העניין בקלות של אולדמן, זה לא מובן. אמת, אמת גם סיכמנו שמותר להיקשל בזה, כי עוד פעם רגנר הטיל את זה על עצמו, אז למיטב ידיעתי. אבל, אה, צודק. לא גלגלתי זה, אז כל הדבר הזה כאילו לא היה צריך לגלגל, וכן, כבר סיכמנו את הכל. אין טעם לחשוב עוד פעם מה יהיה. כן, אני מניח ששיר מסוגלת לראות את עצמה, אז זה יכולה להיות מטרה. The target is native to a different plane of its existence, אז... לפרש את זה בצו... אוקיי, אני תכלס ביני לביניכם, ביניכם השחקנים. לפרש את זה completely by the book rules as written. לפי איך שהמקום הזה בנוי, די ישבור את כל המומנטום של המשחק. ודי... אז למה לא אמרת, למה לא כתבת לנו בצ'אט פה? לא, אל תשתמשו בבאנישמנט. לא, אני אף פעם, אני אף פעם לא אגיד לכם לא לעשות משהו. חוץ מעכשיו. לא, אף פעם. אוקיי. אני אשתמש בכל מיני כלים כדי אולי להראות לכם שזה לא עובד או לא נכון, או לעזור לכם לא לעשות משהו מטופש. אבל אני אף פעם לא אמנע לכם לעשות משהו. אוקיי, אבל... אבל אם יש לך הצעה לגבי זה, היינו מעריכים, היית כותב... כן, היינו מעריכים, היית אומר לנו מראש... לא לעשות את זה, זהו. לא, אם היית אומר לנו זה ישבור את המומנטום, או היית אומר לנו ש... אתם חושבים שהדרך להמשיך היא דרך המקום הזה, אז סבבה, יש לך מלאך שיכול לתת לנו עצות. כן, ועוד משהו? לא, הבעיה ספציפית, הבעיה שנייה, אני רוצה להתייחס לזה. הבעיה עם זה, זה שמה שאתם עשיתם, מה שאתם רוצים לעשות, הוא הגיוני לחלוטין. הוא מתאים לעולם, הוא מתאים למשחק, הוא הגיוני של משהו שהדמויות שלכם, עם היכולות שיש לכם, ירצו לעשות. וחשבו שיעבוד. אז אני כרגע, אני הולך לפרש את זה בצורה שלא תגרום לנו להפסיק שחק כרגע. בגלל ש... זה מה יש. אוקיי? אז... אוקיי. רגע, מה רציתי להגיד את כל השחל? אה לא, רק רציתי להגיד באמת ש... אז אולי באמת היית אומר לנו זה לפני שניסינו בכלל לעשות זה, כי זה בזבז לנו גם את ההייסט, גם הרבה תורות, כאילו... זהו, אז אני רוצה לפרש את זה בצורה שלא תשבור את המומנטום, אבל כן תעזור לכם, זאת אומרת, תוציא אתכם מהמקום הזה, מהתקלה שבה אתם נמצאים כרגע. ולכן... יש מלא, פליינר שיפט וטלפורטיישן טראפס, אירן. לכן, אלן, גלגל קוף 19. אתה לא אוהב, חשבתי שאתה לא אוהב... זה כמעט כמו לגלגל את הקובייה האהובה עליי שהיא D9. ניצחנו, אירן. D9, כי זו בדיחה משעשעת לגלגל D9, אירן. למען האמת, סוג של ניצחתם. ייי, הלכנו לחדר מספר 19, אני רק מנחש. חדר מספר 19 זה היציאה הבאה. משתגרים ישירות לחדר של הקטוריה. לחדר של היציאה הבאה. אוקיי, אני מקווה שאני מכוון כמו שצריך, כי אני לא רואה כלום. אני לא אסתכל על המסע. אה, אני בתוך קיר, לא! אז מבחינת שיר, היא כזה,
זה אמור לעבוד, היא הטילה קאונטר ספל, סאטל יעבוד, זה כזה... אני מניח סוג של מסתירה את זה מהפסל כדי שהיא לא תראה את האנרגיות, אני כזה עושה את זה נורא בעדינות, ואז... היא מוציאה לה לשון, היא לא מוציאה לשון במקום לה, זה במקום קומפוננטס. שיר עם הסק, winks out of existence, ומבחינת שיר זה כאילו היא התעלפה ומיד התעוררה, שככה זה מרגיש תחסית הלב, אני יודע, מניסיון. אבל היא מתעוררת בעמידה בחדר עם כל מיני יציאות ממנו, כל מיני מסדרונות שונים, בחלקם היא רואה דלת, במרכז יש מין עמוד עם ספוקס שיוצאים ממנו, וסוג של קירות אבן שיוצאים ממנו, במרכז יש משהו שמסתובב ופשוט מנפיץ צבעי קשת לכל מקום. פריטי, טוב, משאיר עשתה את האקשן, היא לא יכול, אסור לה לאבד ריכוז. אחרת היא בעצמה חוזרת למקום הקודם. אה, כן? כן, זה כתוב גם על השני, לא? כן. אבל האם זה לא בגלל שזה סוג של נכשל? לא, אני לא יודע. אני מניח שהיא צריכה לשמור על ריכוז. שתשמור על ריכוז. טוב, ושיר אין לה אקשן כי היא השתמשה באקשן שלה כדי להוציא לשון לאקטוריה. פשוט לה קומפוננט ללחש, אז אקטוריה לא הבינה מה קורה. רגע, אין איזה הייסטד אקשן או משהו? איזה הייסטד אקשן? היא איבדה הייסט בזה שהיא ניסתה פעם שנה, זה לה ריכוז. אוקיי. יש סיבה שהיא חטפה שני ראונדים של מכות, ערן. אוקיי, אז מה עכשיו? עכשיו... שהיא יכולה להבין משהו מהכדור הבועק הזה באורות? יש פשוט עמוד מהרצפה לתקרה שנראה כאילו פשוט מחולק לחרכי ירי כביכול, רק שמתוך החרך ירי יש משהו צבעוני בפנים שמסתובב. טוב, שיר תנסה להבין מה קורה שם, מה זה, איך זה פועל, למה זה פועל? תסיים את מורה. אוקיי. כן, כי לא יכול, כי אין לה אקשן לפתוח את הבור. רגע, גלגל ארקנה. גלגל ארקנה. הוהו, 16. האמת, כן הייתי מזיז אותה לפה שיהיה יותר קשה לראות אותה, אבל כן, 16. אז יהיה לה משהו לומר לאברוס שייצא, שייתן לו רמז. רגע, זה לא מספיק, אבל אולי בכל מקרה... תמיד יכול להביא בונוס לגלגול של אברוס אחר כך, ערן. מותר לך. אני חושב שצריך את זה. אבל לא, חלק שיר זה... צריכים על הלון לגלגל אחד. היי, פריטי קולרס. ערן, אנחנו סומכים על זה שאלון יצליח לגלגל אחד. לא עושה כלום, מה יש לי לעשות? יש לחכות לתורה של שיר. כן, אז שיר תפתח את הבור. למה זה לא מצייר לי? שיר זה לא נראה כמו הבית. נכון, שיר תפתח את הבור פה. אוקיי, אז אני מניח שכולם יכולים לצאת כנראה חוץ מרגנר כי הוא עסוק. רגנר יכול לזוז, זה הולך... אמרנו שהוא יכול לזוז. החוקים שלחתי לך אותם פה ב-out of character, רן, הוא חייב להשתמש באקשן, פשוט, ולשמור ריכוז. אוקיי. זה דרך אגב אותו דבר להטלת ritual spells, כי יש להם יותר מ-6 שניות של הטלה. יאללה. שיר פותחת את הבור, ואומרת... אברוס, יש שם אורות מעניינים. אולי אתה תבין. צקה, אולי תוכל לעזור לו? שיר, למה אנחנו לא בבית? למה אני לא רואה שמיים? לא יודעת, אנחנו נראה לי באותו מקום. לך תחקור עם המלאך. אוקיי, טוב, טוב. תחקור עם המלאך, אותו מלאך. אז כן, המלאך גם, הוא לפחות התכונן לזוז, אז הוא יוצא ברגע שהבור נפתח, וכשאתם שואלים את זה, אני אומר, כן, זה מרגיש כמו אותו המקום. לך תחקור עם אברוס את האורות.
אבל רוס רוצה לחקור את האורות? לך תחקור בוי. אני אסתכל על האורות ואחקור אותם אם יש לי כמה שניות להסתכל. כן, אמרתי, knowledge check מבחינתי זה פשוט what clicks for you. אז... אולי הפעם המלאך יוכל כן לעזור כי ביקשנו ממנו. גלגל ארקנה, הוא יכול לעזור בזה? Not the worst. אוקיי, מבחינת אברוס, זה בבירור קסום. אין שום אפקט רגיל שאתם מכירים שעושה דבר כזה. אם זה קסם, בהתחשב במעבר עליכם עד עכשיו, הדברים שעוברים לך בראש זה קרומטיק אורב, פריזמטיק ספרי, או פריזמטיק וול. So very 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 high. וכן, ואתה כנראה אתה יכול לנחש אם תעשו משהו שזה לא אוהב, מה באמת עלול לקרות. הבנשמנט הזה עובד קצת מוזר עכשיו, כי כביכול זה לא המישור של שיר הזה אמור להיות סטנד או משהו כזה, אבל היא כן צריכה לקרות. לא, כי היא לא, היא לא, היא... תלוי איזה מישור, אם המטרה היא מנייטיב למישור שזה הוטל עליו או לא. אבל כשאתה מגיע למישור, האמת שאתה צודק, זאת שאלה קצת מוזרה, אבל אני מבין למה אנחנו נותנים לשיר לזוז, זה גם הגיוני, כי היא נורא להגיע לאותו מישור נייטיב. המטרה שונתה, לא האפקט. שחר. זה כמו טלפורטיישן טראפ, אתה פשוט משתגר למיקום הלא נכון. תסתכל על Tomb of Annihilation ו-Tomb of Horror בשביל טלפורטיישן טראפס. אני לא הולך להתווכח על זה. אני אעיף אותם, אלא אם כן אתם עושים משהו ספציפי. אנחנו לא עושים רעש. אתם לא עושים משהו ספציפי? Got it. תגידו לי באיזה שנה אתם רוצים שאני אבטל את היוזמה. נשאל אתכם אגב עוד שאלה מוזרה. שנייה, המלאך זז קדימה כזה עם העלה שלו ביד אחד, מחפש סכנה ומחכה למה שתגידו. אגב, גם אם המקום הזה ישגר אותנו לאן שאנחנו צריכים, תשאיר תסיים את הריכוז, היא כביכול אמורה לחזור לאיפה שהיא הייתה. לא, היא תסיים את הריכוז, היא לא תחזור. זה מה שכתוב. אוקיי, הבנתי. אז כאילו אמרנו שהקסם הצליח, אבל היא עדיין שוגרה לכאן. כן, אתה צריך בכל מקרה לסיים דקה ריכוז כדי לא לחזור למקום המקורי. אז כן, אז בוא נחכה עד ראונד 13. הבנתי. בשקט? או שאתם רוצים לחקור משהו? לא, לא אין בעיה לחכות, אני עכשיו מזמן את סורי. את סורי. כן, אנחנו מזמנים את סורי. אז נחכה בשקט. לחכות. לא, אבר עושה דברים. אני... אבר עושה יכולה בינתיים להתחיל לחקור. אני רוצה לעשות. אתה רוצה לוודא מה האפקט הקסום עליי? קח לי דקה. אוקיי, אני כן מבטל יוזמה. השעון שלכם דפוק בכל מקרה. אז... דקה זה אומר שזה הזמן ששיר צריכה בערך לשמור על ריכוז בשבילו. כן, אבל... אם ביטלת יוזמה, אתה יכול לשים כבר את סורי ולהגיד שסיימתי. קודם... אלון יגיד לי אם אברוס עושה משהו לפני זה. כן, אני... רגע. אם זה פריזמטיק וול, זה 9 level spell. כן, אני חושב שאתה יודע שעם כל מה שקרה לכם עד עכשיו, ארטוריו doesn't fuck around. Sure, אז... Do I want to dispel it? You probably want Shear to dispel it. And you probably want to wait until Ragnar is saying לזמן את החבר שלו למקרה שיגיעו עוד בעיות. למה? מה זה משנה אם מחכים לרגנר? עדיף לעשות את זה עכשיו, לא? לא, כי זה יכול להתריע לאנשים על איפה אנחנו נמצאים. בדיוק כמו ששברנו את האובליסק, אל תעשה לי ככה כשזה שברנו את האובליסק וזה יתריע שמה. בסדר, כן, כי זה לשבור את האובליסק, אבל הבנתי. וכאן זה יהיה לעשות דיספל הקסם הזה. בוא לא נקשיב לשחר, נראה מה יקרה. אם נקשיב לשחר... שאלה קשה... טוב, בסדר, אני אעשה בינתיים אידנטיפיי על שיר. אוקיי, אז, recurring characters, פוף,
סוריאל. סוריאל מופיע עם כל ההיט פוינט שלו. יש לו איזה לחשים לחדש או משהו? אני חושב שלא. לא, הוא בסדר. יש לו בלס לחדש. אז הוא מופיע, וכזה, גם רגע מרגיש שההטלה הזאת היא לוקחת יותר קלה, וזה לא מרגיש דריינינג כמו שזה היה להטיל את זה in that other place, וסוריאל פשוט מופיע, פוף, והוא כזה, הו, זה היה קל יותר. איפה אנחנו? אכן. סוריאל, כן, סוריאל, טוב לראות אותך שוב, תכיר, זה צקה, צקה סוריאל. שכללנו. טזקה. מה? אני יודע. אז כזה מסתכל עליו. מצאתם דיבה. כן. הוא היה קלו באיזשהו אובילית כששחררנו אותו. That's not something you see every day. Nope. אז תגיד לי, סוריאל, בבקשה, אתה יודע מה זה הדבר הזה, ואני אצביע לו על הדבר הזה. What do your celestial eyes see? What your true eyes see? What your true sight see, כן. הוא כזה מסתכל על זה, true sight לא ממש משנה לו בהקשר הזה. אז אתה כזה מסתכל על זה, ואז הוא מתנצל קצת את העיניים, ואז הוא עושה כזה פליק עם הזנב. אתה הפעלת מוזיקה? לא. הוא הפעיל מוזיקה כשעשה פליק עם הזנב. זה היכולת שלו, יש לו יכולת קסומה. למה? יש לו, he has his own theme song. אז הוא כזה מפליק עם הזנב שלו, והוא כזה כולו קצת זורח בלבן ומסתכל הזה. או, יש שם, בוא נגיד, קשת של פריזמטיק ספרי. אני אמליץ לא לגעת בזה. יש משהו בפנים שזה שומר עליו? למה שישימו את זה? אם אין שם משהו בפנים שנמצא שם. איפה אנחנו נמצאים? אתה יודע בדיוק כמונו. כנראה יותר טוב, כי לך היה כיוון שהגעת לפה. אנחנו פשוט היינו ב... weird white tunnel, והגענו לפה. אז הוא כזה מסתכל, ו... פה יש דלת, שם יש דלת, אני מסתכל לדרום, שם יש דלת, גם שם יש דלת, אולי זה מערכת הגנה? יכול להיות. אז אתה אומר שצריך לבטל את מערכת ההגנה הזו? רצוי לבטל אותה, אני מניח. כן. רגנר, אתה רוצה, אתה לא יכול לעזור לשיר. באסה. במה? בלבטל. הוא כן יכול. יכול, אני יכול לתת לה גיידנס. זה, כן, גיידנס, זה סקיל צ'ק. זה לא ריכוז? גיידנס זה ריכוז, סוריאל. רגע, סוריאל, יכול להטיל גיידנס אולי? אני לא יכול מאמין שהוא יכול, אני אגיד לך. אני זוכר, נכון, גיידנס זה ריכוז, סוריאל זה ריכוז. אין לו גיידנס. אין לו גיידנס. אז בגלל זה, האם הכנת אינהנס אביליטי, אלון? אתה רוצה שאת התשובה האמיתית או שאני אשקר? תשקר! כן. טוב, תודה רבה. טוב, שיר, אנחנו מאמינים. טוב, שיר, אנחנו מאמינים בך. טוב, בזמן שלא נטיל דיספל מג'יק, אז... נטיל דיספל? שיר כזה שלחה הודעה לסבא שלה. מאיפה אתה מקבל את ההודעה הזאת? מדי פעם אתם רואים את שיר כזה שולפת מגילה, פותחת אותה, קוראת משהו, שולפת את או גיר או משהו וכותבת משהו חדש ומגלגלת אותה ומחזיקה אותה במקום. או מחזיקה אותה ביד כמצפה לשיחה המתקדמת. אומר שהסבא שלה הוא הפנפל שלה. שזה מצחיק, כי פה יש לנו מלא סלסטיאל, אבל אף אחד מהם כמעט לא יודע שום דבר עליו. עכשיו שיש... כמעט אין סוף סלסטיאל. אז... אין, אבל אני מניח שאת להם... זה לא כזה... מעגל סלסטיאלי. אז... חברים, אולי תיקחו קאבר בתוך הבור למקרה והקיר לא יאהב את זה שאני מנסה לבטל אותו? אוקיי. Fire in the hole!
אה כן, זה פשוט יכולה להוריד ריכוז כי נגמרה הדקה שהייתה צריכה. הדיטקט מג'יק הביא משהו בשביל מה שמופעל על שיר? מה שמופעל... היא שאלה? זה מה... כן, שואלת את אברוס, שאברוס בדק. רגע, אברוס בדק או ששואלת את הדיטקט מג'יק שסוריאל הטיל? אני... שסוריאל הטיל? לא, מי הטיל? אברוס הטיל על שיר גם, הוא אמר. אידנטיפיי, אבל אידנטיפיי זה בעיה כי... 11 דקות, אז אנחנו עדיין... לא, אתה תהיה לזה עם ספל סלוטס. אני צריך להכין את זה בשביל ספל סלוטס, לא הכנתי את זה. אז לא, אז... כן, ברגע לא אומר איך הוא מרתקס. אם שיר שואלת את סוריאל... סוריאל, אז תשאל את סוריאל אם יודע מה זה האפקט עליה. משהו הגנתי, יש עליי אחד ג'וריישן. הגנתי, טוב. אז יאללה, אז תיכנסו למקום, תיקחו מחסה בתוך הבור ואני מנסה לבטל. כולם נכנסים לבור. כן, כולם נכנסים לבור. מתחיל להיות קצת צפוף, אבל אנחנו נסדר, אני מניח. אמרנו... זהו, כשכולם נכנסים לבור, אז כזה קצת צפוף לי, אז המלאך חוזר לצורת דבורה, וסוריאל הופך ליונה. זה הרבה יותר טוב. מנה יונה שבאוויר. אתה יודע, היא כן תעשה את זה ליתר ביטחון סאטל, למידה והדבר הזה הוא גם עושה קאונטר ספל. אני מניח שאני צריך קריזמה אביליטי צ'ק. כן. או דאם. היא תעשה לזה רירול. אומייגאד, לא, אומייגאד. אנחנו יודעים ש-23 זה המינימום שצריך לדברים האלה. אז היא מטילה את הלחש שכזה כזה ואתה רואה את האור כזה בהבהב קצת ואז נחבא. אוקיי, אומר סוריאל, צא תסתכל, אני לא מאמינה בזה שזה באמת נחבא. הוא יוצא החוצה, זה לא באמת נחבא, אבל הפסקת אותו לרגע. אוקיי, אז בוא נלך מהר לבדוק. מה יש שם? בוא נצא, לכו מהר לבדוק מה יש פה? ושיר תתכונן לעשות איזה שוב פעם דיספל במידה וזה יחזור לפעול. אם זה יחזור לעמוס מת. בכלל רב יחזור זה כמו להסתכל לתוך חריך ירי שבפנים חשוך. אין אור אני מבין. אוקיי, שיר תביא לי את החץ שלך. שיר פשוט... טוב, אז שיר כזה מוציאה מה... כיס שלה את הבולט שיש עליו לייט והיא הורה אותו ליד אברוס פשוט שיוכל להרים ולהשתמש. אוקיי, עכשיו נתתם לי, לפני שאני אומר שנתתם לי רעיון מגניב, אני אבדוק משהו. אגב, אברוס, אני יכול להפוך אותך לגז ואז תוכל להיכנס בתוך החרך הזה אם אתה רוצה. אני לא אהיה חסין לנזק ולכן אנחנו מסתכנים שאני אתעדה. אלון, איך קוראים לאפטרנט? אני אגיד שאתה רואים לרעיון מגניב וככה אנחנו נעשה. שיר מגיע מאחורי אברוס כזה עם ההנד קוסמו שלה וכזה דוחפת את הבולט שיש עליו לייט וכזה צ'ינק, ואז בסלואו מושן אנחנו רואים את הבולט הלבן המאיר פשוט עובר, יוצא מליד הראש של אברוס, נכנס לתוך החרך ירי, לשבריר שנייה מאיר את התוכן של העמוד הזה, שהוא חלול, ורואים משהו מוזר בתוך האוויר שם, בתוך החלל עצמו, נראה כאילו משהו שנשבר או מתעכל לתוך עצמו, והבולט פוגע בזה, נבלע בזה, נעלם, ונהיה חושך כל זה בערך פחות משנייה וחצי. אני מרגיש שזה הספיר אוף אניהיליישן, אבל אני זורק כשחקן ולא כאבו. זה לא כדור שחור, זה פשוט נראה כאילו ריק שם בפנים, חוץ מזה איזשהו משהו באמצע כאילו יש הכל, כאילו החלל עצמו מתעכל לתוך עצמו. זה הזמן להציג את השיעורים בדיימון שלי, זה שאברוס לקח, קדימה. כן, מה אברוס מבין? אברוס, רול היסטורי. לא ארקנה? האם זה עשו, האם הבחור המרחב עשוי מאבן כדי שרגנר יוכל לגלגל את זה עם אקספרטיז? לא, הוא לא עשוי מאבן. אוף.
מכיוון שאין אין שום חוקר שבאמת החליט לעשות את זה כמו שצריך, אין את האמצעים לבדוק את הנושא חוץ מבאמת לחקור את אנדר מאונטן עד הסוף, יש רק אגדות. וממה שאתה שמעת, לפני שהייתה ווטרדיפ, לפני שהיה אנדר מאונטן, היו פה האלפים, היה פה ממש עיר של אלפית, של אלפים, וזה היה משהו, לפני משהו כמו כמעט אלף שנה, או משהו בסגרות הגודל של אלף שנה. ו... אריות האלפיות? זה למען האמת, זה אגדה מהספל פלייג. זה היה שם עיר של אלפים שהותקפה על ידי צבא של טרולים שניסו לעלות על הרמה של ווטרדיפ ולכבוש את העיר, ומה שהאלפים עשו, כי הם תכננו את זה כבר הרבה זמן, כמעט כל האלפים בכל העולם, הם פשוט טלפרטו את העיר. וההנחה, האגדה היא שזה סוג של שבר את המרחב באזור של ווטרדיפ. וזה מה שהלסטר, בשביל זה הלסטר בא לפה. כי הוא ציפה שעם זה הוא יהיה יותר חזק מכל קוסם אי פעם ever. אז אנחנו, אז מה זה? אז אברוס, מה זה זה? זה השר של ארצות. אנחנו בקומה 23, או תהיה, או הייתה, שלוש. תהיה? הייתה, תהיה, אני לא יודע, אנחנו לא במטיריאל פליין. אז מה שאתה רואה שם, זה באמת נראה לך כמו פלונטר של ליליינס שמעורבב בתוך עצמו. או, תיגע בזה. יכול להיות שזה דיימנשן טאנל לצד השני. ויכול להיות שזה משהו שבור לך את המוח. טוב, אז שיר מזמנת את מלודי ואומרת, מלודי, תנסי לעזור לי, ותנסי לעבור דרך זה לצד השני ולחזור. אני כבר אביא את קלו אם אנחנו מתחילים להקריב את המוח. אז תביא את קלו. לא יכול יותר קל לך להחזיר את זה. אנחנו מתחילים להקריב את החיות מחמד שלנו. שנייה, שיר שולפת את מלודי, ואומרת לה להיכנס, אני מניח מביאה אותה כזה לחור. לא, ואז רגע לרום, ואז אברוס אומר אני אביא את קלו, אז אמרתי לו, אוקיי, סבבה, ושיר מעלימה את מלודי. אז אברוס מביא את קלו, אני מניח שהוא, למען האמת, בתור ינשוף הוא גדול מדי בשביל זה. טוב, אז... הוא מתאמן מדי. סורי. ינשוף זה משהו בסדר גודל הזה, זה חרך ירי. טוב, אז שיר מחזירה את זה, טוב, מלודי, אז כן, את צריכה להיכנס ולחזור. כן, אני מניע לך. כן, גם בשביל הטלף זה יהיה קצת סקוויזינג, אבל כזה מסתכלת על זה, ו... מסתכלת בך מבט של כזה, רילי בוס? כן, ממש, ממש כזה, מסתכלת מבט של, בטוחה לגבי זה, וגם שלחת לשיר... מכיף לגרור אני מזמן אותך מחדש, זה בסדר, את יודעת כמה פעמים נפגעתי מדברים כאלה? לכי, יהיה בסדר. אומייגה. אני אגל פה זמנים ג'נרלי אם אתה רוצה. יהיה בסדר. בסדר, קריזמה אתה רוצה. בסדר, שיר פשוט דוחסת אותה לתוך הבא, מה תיכנסי? תירגעי. אתה יכול להפסיק לגלגל קריזמה על שטויות שאתה לא צריך? אתה יכול להפסיק לגלגל דברים שאתה לא צריך? אז זה גם, אתה מסתכל, I would really rather not. אין לך ברירה באמת, את יודעת. קדימה. אתה עכשיו עומד אחרי שתקשת לעשות מלחמת גלגולים? כן. טוב, אני מניח שאין לך ברירה. לקבל לי אין ברירה. אני מניח שזה מגיע עם גם כזה... ו... היא קצת נוספת בפנים ונשארת באוויר בפנים. אתם רואים שמת... לא מת? שיר יכולה, אני מניח שהיא עושה את זה, נכנסת רגע לתפיסה של מלודי שהיא מרחפת שם, ומבחינתך אקו לוקיישן, מבחינת האריה שלה היא גם רואה כזה, אין שם שום כבידה מוזרה, זה פשוט משהו מוזר, שטף הפוך בתוך המרחב.
והאקו לוקיישן לא מזהה את זה, מבחינתו זה ריק. ואז כזה אישון נותן את מבט בשיר, ואף הפנימה, וזה קורה כל כך מהר שבקושי שומעים צווחה, כשהיא פשוט מתקפלת לתוך המרחב הזה ונעלמת. טוב, עכשיו שיר מחכה כמה שניות לראות אם היא חוזרת חזרה. אני מניח שהיא לא חוזרת, אירן? טוב, זה לא וורמהול. מדהים. אוקיי. עכשיו אנחנו... אתה צריך ממש להתנצל למלודי על זה. כן, אוי, נכון, למה לא השתמשנו בחוץ? We did very not nice things. למה לא זרקנו חוץ דרך זה וניסו למשוך אותו חזרה? אפשר לזרוק חבר. היי, כי אתם מעדיפים להקריב יצורים? רגע, למה לא אמרת לי שאפשר להשתמש בחוץ? אוף. לא נורא, כאילו, טוב חבר'ה, בוא נביא, בוא נמצא... לא, כי לא רציתי לקטוע לך את חוט המחשבה. טוב, בואו ניכנס לדלת שהגנתי לידה. אולי יש לה מזל לדלת הזו. אנחנו הולכים, בוא נלך למטה, יאללה. לא, אבל אבורוס, הדלת שהגנתי לידה, כי שם היה לי, כי אולי זו דלת עם מזל. לא, שיר למטה. אבל אבורוס. מחי עליי. אוקיי, אני, אוקיי, טוב, נדחם אבורוס. בסדר, בואו. אין שום יתרון אמיתי לדלת מימין. חוץ מזה שקשיר גלגלה 19, רגע, מה זה גלגלה? בוא נעשה את זה. אפשר להסתכל דרך החור של הדלת? לא, הדלת עם חור. הרי, אתה לא רוצה שאני אשתלט עליהם עד הקרבות. טוב, אז רגנר, 3-2-1? 3-2-1. כן, אנחנו לא דופקים. 3-2. רגע, נתקעתי. לדלתות האלו אין חור. יש אני מניח רק פשוט ידית מאבן. איך הם מתארים את זה בדיוק? ערן, שאלה לי אליך. אני רוצה גם להבין פשוט משהו, כי כאילו אני אנסה לחשוב על נייר כמו אבור. יש משהו שאברוס יכול לחשוב שיעשה דיטורשן ויגרום לדבר הזה לזוז, לבעיית זמן הזאת? כאילו הרי זה מין קסם שהתקפל לעצמו, יש משהו שאני יכול לעשות כדי להפוך את זה לפחות יציב? מה שהתיאוריות אומרות זה שהוויב נשבר ברגע ש תכלס בכל מקום שבו האלפים תלפרטו עיר, וזה גרם לספל פלייג, וגם אחרי שהספל פלייג עבר, גם אחרי שהאלים תקנו את הקסם, עדיין נשארו דברים כאלו. ומבחינת התיאוריה של קסם, הוויב הוא סוג של מימד נוסף על גבי שלנו, יותר שזור בו, ודבר כזה נראה כאילו מישהו עשה חור דרך שניהם ותיקן את זה לא טוב, נשאר הצלקת. אז הוא לא יכול לגרום למצב להיות רע יותר. אני לא יכול לעשות משהו שיעשה שייקין אפ א ליטל ביט. אני רק אומר, אברוס הוא קוסם שרוצה להיות יותר חזק, הוא יכול פשוט, ויש לו כאן וויב שהוא יכול לגעת בו בקצות האצבעות ולשאוף ממנו כוח, כאילו הוויב זה חשמל ואתה עכשיו יכול לתקוע את האצבע שלך בתקע החשמלי. אל תתקע מזלג בתקע החשמלי, שחר. אבל אני רק אומר, אם הוא רוצה את כוח של הקסם, יש לו עכשיו וויב שלם שיכול להשתלט עליו. אני פשוט מנסה להבין אם יש לי פה פוטנציאל להשמדה כללית של המקום הזה. וויב, אברוס, אני אומר לך. אולי אם תעשה לזה נפל. זה לא בלתי אפשרי. אפשר אולי לעשות... זה לא בלתי... שחר, אם אתה רוצה להגיד משהו רציני, תגיד משהו רציני. לא, אני רק אומר, אתה יכול אולי או לעשות... אתה לא מבין שאברוס הוא מרושע ומבחינתו להשמיד את כל האזור פותר את הבעיה שלו? למה הייתי בדיוק באמצע המשפט? אני אומר, אתה יכול לעשות על זה דיספל, או אולי דיסינגרייט, אולי, אני לא יודע. זה מה שרציתי לעשות. הבנתי. אני מקבל את ההצעה, אני לא בטוח שזה מה שאנחנו עושים. אני מנסה, קודם כל, להשמיד את כל האזור הזה, כן, זה פתרון. אם אני משמיד את כל הבית של ארטוריה, עשיתי עבודה נהדרת. עשבת ליץ'.
עומד למטרות של אברוס בצורה מוקלמת. אוקיי, כאילו, וויזארד, הכוח שלנו זה הזמן והאנרגיה שאנחנו משקיעים במקום כלשהו. אם השמדתי את המקום הזה, אז ייקח הרבה מאוד זמן להחזיר את, את המצב הקיים. אם בכלל. וזה נותן לנו יתרון. אוי ואבוי! זה כל okay. הדברים האלה. אז זה מחשבה כזאת. דבר ראשון. Okay. דבר שני, כוויזארד, כהי-לבל וויזארד, מה אני חושב שאני יכול ללמוד מדבר, ממקום שהוויב נדבר? סתם כזה. כזה. כאילו, אני לא יכול לחשוב, אולי אתה יכול לתת לי רעיונות למה הי-לבל וויזארד היה יכול לחשוב על אני יכול ללמוד ממקום כזה. אז אתה גם יודע ש... זאת אומרת, אלו התיאוריות, כל זה קרה לפני 1,000 שנה ולא מה שהיה תיעוד של זה, אבל גם אומרים שהלסטר פשוט הגיע למקום הזה לפני 1,000 שנה כדי לנסות להצל את הקסם הזה, ועכשיו קוראים לו The Mad Mage. אתה מבין שזה יכול לשגע אותך. זה ידע שלא אמור להיות להפמוד. אתה אומר שאני יכול להיות הקרייזי מייד. אתה יכול לקחת את מקומו, אתה יכול להיות The Mad Mage. אתה יכול... מי שלומד את הקסם הזה, הוא נהפך להיות The Mad Mage. עברוס, אולי The Mad Mage זה לא באמת בן אדם אחד, זה תואר שעבר מקוסם מטורף אחד לאחר אחרי שהוא לומד את כל כוחות של הוויב. וואו. לא, זה צריך להבין, עברוס שיהפוך לוויץ' סלייר. הוא יעשה לכל וויץ' 2, לנשמה של כל וויץ' 2 דיסטורשן. ואז הוא משוגע, ויצחק כמו איש משוגע. ואולי הוא בסוף יהפוך לליץ' בעצמו, הרי שהוא בילה את חייו ולהילחם בהם. גיליתי אתמול שהמילה הג מגיעה מזה שבפסטיבל שקדם להלווין, פסטיבל סם היין, גברים היו מתלבשים כמו נשים ונשים היו מתלבשים כמו גברים, אז לגברים שמתלבשים כמו נשים קראו משהו... הג? לא, הג זה היה קיצור של זה, אז שכחתי לקרוא להם בדיוק, אבל זה... הג זה הקיצור של זה. מגניב. מעניין. anyway, אתם פותחים את הדלת להיכל קטן בצורת יהלום כזה, ובמרכז יש פסל של הלסטר שהוא כזה עם הידיים ככה כמו לא, יש הוא עושה ככה הוא ככה ויש לו מין חיוך מוזר על הפרצוף הוא ככה לכיווננו? ככה כן. כאילו בא לקבל חיוך או ככה מרים קד? או... מה? מרים קד או בא לקבל חיבוק? לא, כאילו זה לא הוא... כזה לא, זה לא כזה? ככה. זה כזה ככה, כאילו הוא, לא יודע, מתפלל לו. כאילו תפת אתן לו שני כיפים. כן, משהו כזה. בא כזה, שלום. טוב. מוזר כזה, אוקיי. רק פסל. אני אשאיר את זה רגע פונס ואני אעביר את זה רגע לטוקסין, כי אני צריך הפסקה. אז ביו בריק. אוקיי, כשעשיתם 1, 2, 3, מי פותח את הדלת? שירו ורגנר ביחד, לא? כן. אוקיי, אז מה שקרה זה שבאתם כזה, כל אחד מוכן, אני מניח, תופס בידית של הדלת שלו, וכזה, 3, 2, 1, רגנר דוחף את הדלת אבן הזאת, והצד של שיר פשוט, בום, נפתח. אתם נכנסים פנימה, אתם רואים את ההיכל הזה, אתם רואים שזה באמת, אני חושב שמה שאתם רואים משם, אפשר לראות שזה, זה מתעקד, זה כזה, זה מתעכל, ואז יש עוד כזה משהו מעוקל בקצה עם דלתות. יש פה 4 חדרים עגולים, ואז רגנר כזה משש את הקיר. זה נראה כמו עבודה שמושפעת מהארכיטקטורה של מלארקים ושל הגמדים, אבל זה לא שלהם, זה, ב, זה ב, ב, בהשראת. ואז כזה, אתה מסתכל מסביב, ועושה 1, 2, 3, וגם אברוס שמסתכל על זה יכול להבין This is a wizard's tower! רגע, שנייה. רוינור דאנג'ן. אוקיי,
אז זה בעצם מתייחס לכל הדנג'ן, לא לחדר הספציפי הזה. אתם עכשיו, לפי כל העדויות שלפניכם, עומדים בתוך מגדל של אשף. שור. בדיוק בגלל זה אברוס ניסה להשמיד את המקום. Drawing the place is the best way. Make a very אשף. Very אשף, very angry. Very אשף. ולמען האמת, אני אפילו אגיד לך עוד יותר מזה, שזה לפי איך שהשפים בדרך כלל בונים את המגדלים שלהם, כל אחד מארבעת החדרים האלה, שהם בבירור ארבעה חדרים עגולים, יש להם בדרך כלל איזושהי מטרה מסוימת, ששם עושים את אותה מטרה כשהשף רוצה, ובאחד מהם יש כנראה מדרגות כלפי מעלה. מכיוון שיש דלת בדיוק מדרומכם, זה כנראה זה. שור, אני אחלוק את הידע הרחב שלי עם שאר חברי הקבוצה. זה משהו שכנראה אברוס יכול להגיד לך מיד. כן, אבל אנחנו רואים בזמן שאברוס חושב על זה, רגנר כזה בא לרצפה ולקיר כזה זה. שם נראה לי דרך הגיונית. כמו איזה... כן, בדיוק. אינדיאנה ג'ונס כזה, שמלקק את הרצפה. מלקק את הרצפה כזה. זה לא גם מדהים עשו את זה. אלפים? אני בדיוק ראיתי את הסרטי שרלוק הולמס של רובוט דן של גיא ריצ'י, אז זה כזה, הם מראים איזשהו דף, וכזה, פרינטינג סטוק, וכזה, מה זה, דן? לא, יאי. בכל מקרה, זה נראה כמו גמדים, זה נראה כמו עבודה של גמדים, זה מריח כמו עבודה של גמדים, אבל זה לא טעים כמו עבודה של גמדים, זה בבירור חיקוי. איך אתה יודע את זה? מה מצביע לך לחיקוי? מעניין אותי. אבנים, עבודה של גמדים, אתה אבן, אתה עדיין מרגיש את הפריחות שלה. כאן אתה מרגיש כאילו זה נעשה במקשה אחת, כאילו זה לא באמת הוצב על ידי גמדים, אלא פשוט אולי הופיע בצורה הזאת. זהו, למען האמת כן, זה לא נהיה כמו עבודת יד, זה מושלם מדי. בדיוק. אתה מבין? כן. עבודה אמיתית של גמדים זה יותר ממושלם מדי פשוט. עבודה של גמדים, האבן היא אבן אמיתית, היא לא... אין דבר כזה כמו שאתם רואים כאן, זה יותר מדי... אתה לא מבין שהאי סדירות, שהאי שלמות, זה מה שנותנת לבית את הרוח שלו, זה מה שמבדיל... בדיוק, אתם מבינים... זהו, אתם מבינים, העבודה לא... אין דבר כזה מושלם, כי החומר גלם עצמו הוא אף פעם לא מושלם. מבינים, אבל כאן... האבן היא אבן אחידה לאורך כל ה... אני יכול להמשיך לדבר על זה, אבל אני חושב שהבנתם את העניין. כן, הוא יכול להמשיך לדבר על זה. תודה רבה, ריי. למדתי המון. כל הכבוד. שחר, מאוד אהבתי את האלתור הזה. יפה, שחר. תודה. אוקיי. אז רציתם לחנור חזרה לקוטעים? המחשבות שלנו זה בוא נלך למטה, כי שם אנחנו מאמינים שזה כבר היציאה. הקטע הוא שאנחנו... הנקודה היא, אוקיי, אנחנו רוצים לצאת מפה? אנחנו רוצים לנסות להסתתר איפשהו פה באזור? אז זהו, זה מה שרציתי לשאול אותך, כי למטה יכול להיות שהיציאה, אבל למעלה, לפחות לפי איך שאני מעריך שקוסמים חושבים, למעלה זה כנראה חייב להיות הכי טוב, והדבר הזה, אז כנראה יהיה מקום מגורים שלו. למעלה זה כנראה מעבר, תראה, מה שאנחנו יודעים שקורה, זה יש קומה 21, יש פורטל לממד אחר. רגע, תרשו לציין שכש... זה היה, למען זה נכנס לידי חוץ משחקי, של הירידה לקומה 22, היה שם פשוט קומה חסרה. זה הקומה החסרה, זה מה שאמרו. אתה צריך את הטבעת של אורטיקה, זה השם שלה, כדי להגיע... אקטוריה, אורטיקה זה מישהו אחר. אורטיקה זה דמות של יואל. אורטיקה זה הדמות של יואל, לכן חשבתי. מה? באמת? כן, ארטוריה צריך את הטבעת שלה כדי להגיע לפה. אם אנחנו עולים חזרה למעלה, יהיה לנו קשה להגיע לפה. אז להסתתר יכולה להיות אפשרות. ולבוא ולחדש את המשאבים שלה. למצוא פה פינה, להתחיל את כל הדברים שלנו, להסתתר,
איזה דברים אתה רוצה? כי אני כרגע זימנתי את המלאך, וזו האפשרות הכי חזקה שלי, והוא איתנו לזמן מוגבל. נכון, אבל אני לא יודע כמה משאבים יש לשיר. אני כרגע לא גם במצב הכי קרבי. אני יכול להילחם. כן, אגב, כדאי שאני אזרוק את הקסם, שזה יראה שזה יהיה. כן. אני יכולה להישאר פה עכשיו עוד איזה כמה שעות וכדי להיות חזקה. לי יש את כל המשאבים שלי, אני מוכן עכשיו לקרב. אוקיי. אני עדיין הייתי רוצה לבדוק את כל הדלתות בחדר העגול למעלה. העניין הוא גם אלה שהגיעו איתנו, לא מחפשים אותנו עכשיו בכל המקום הזה? אני לא יודע, האם הם מחפשים אותנו בכל המקום הזה? האם אנחנו לא... אני לא יודע, האם הם מחפשים אותנו בכל המקום הזה? אני מסתכל על שיר. אנחנו לא מתנהגים כאילו אנחנו במרוץ כרגע, ואם אנחנו כן, אז אולי אנחנו צריכים להכין מלכודות. אוקיי, העניין הוא שאם אנחנו רוצים קרב, עכשיו אני חושב שאנחנו הכי מוכנים שאי פעם נהיה, לפני שסוריאל נעלם. אוקיי, קיבלתי. זה מה שאני חושב. טוב, אז בוא נבדוק עם כל סוריאל פה, בוא נבדוק את כל הדלתות שיש בחדר העגול. בוא נסתכל בחדר העגול. אוקיי, חוזרים חזרה. כן, ערן זה... חדר העגול! אז טלפורט אוטומטי, יפה. או! למה זה לא... כלב איפה הכנף שלך הולכת? כן, אנחנו מעל... הנה. אני מניח שזה חזר להיות מה שהוא היה? כן. כן, מה שאתם חוזרים, זה חוזר לדלק. אוקיי. אבל אני מניחה שאסור לגעת בזה פשוט. שיהיה לך לדלת מימין. אני לא יכול לגעת בדמות שלי כי תהיה לה על זורי. כי יש לך מלאך מעליך. יש לי מלאכת. an angel on your face. יפ. Clean your face, there is an angel on it. אוי, שיר מוכנה? כן. לא, שתיים, אחת. ושיר מנסה בטיפה לפני אחת לפתוח כדי להיות זאת היא שדוחפת. רגע, מה? שוב? שיר מנסה ברגע לפני אחת להיות זאת שפותחת בדלת, כי קודם רגנר פתח ראשון. אז גם, כזה... שלוש, שתיים, ושיר מתחילה לפתוח את זה, הדלת נפתחת בפתאומיות, הרבה יותר מאשר שצריך לדחוף אותה, אבל היא נתקעת 45 מעלות, כי יש מאחורי זה קיר. כשהדלתות נפתחות, משתירות בדיוק מספיק מקום בשביל שתראו רונה על הדלת, והיא כזה עושה פלאשינג, ואז כזה ואני צריך שכולם תגלגלו יוסיפו 50 HP לחיים שלהם. תגלגלו קוף 8. כולם אמרת. שיר, אמרת משהו על מזל, וזה הדלת הנכונה, נכון? כן. או וואו, או וואו. טקו! תן כיף! וואו, איזה יופי. איך הוא גיגל 10 ב-D8? וואו, איזה מלאך מטורף, עומר. גיגל 10 ב-D8. אוקיי. בואו נתחיל מהסוף. השאלה מה זה הסוף שלך, זה הגדול או הקטן? זה אברוס שחוטף 600 D6. לא, הוא חוטף את אפקט 3. 34 lightning damage, אלא אם כן אתה מצליח בסייב. Absorbed light. כן, אתה חוטף את הסייב קודם. Dexterity save. רן, תוריאל, תקף אותו? לא. לא, הפריזמטיק. אבל 34 תוריאל. לא, הקיר הזה היה מוגן ו... אז אברוס חוטף את הקרן הצהובה, שזה 34 lightning damage. המלאך חוטף את הקרן האדומה, סגולה. רגע. ואני רואה את זה כזה קלנק על הרצפה. אני חושב שהוא לא יצליח, אבל בוא נעשה את זה בכל מקרה. לא, זה שינק, והוא נופל על הרצפה.
זה כנראה פטריפייד אם זה, אם זה דקסטריטי סייב. סוריאל חוטף את ה... גם את אותו הדבר. אוקיי, אולי יסתובב שם בפורט. אבל הוא מתחמק מזה. זה כזה, הוא רואה כזה דבר את המלאך. וסוריאל כזה, וואו! ועכשיו... הוא כזה מאחורי המלאך. עכשיו שיר ורגנר יגלגלו שני די שמונה. אוי לא, זה אוי לא. תשע. פעמיים את זה. לא, זה לא תשע. זה ארבע וחמש. ארבע וחמש כאילו. אוי, יש סיכוי שזה יהיה קרומטיק אורב, וזה יהיה מה זה נחמד שזה רק קרומטיק אורב. אוי לא. זה שתיים ושש. אה לא, זה שתיים ושש, כן. אני קיבלתי את הערך הממוצע, אני רוצה לציין. 34 פויזן דמג' למי? לך יש רזיסטנס ואני חסין. ו-38 קולד דמג' לרגנר? ורגנר... לא, זה היה לשיר. רגנר... אה, לשיר. אוקיי, אז חצי מדי... רגע, לשיר אין הצלה? לא, זה כן, צריך, זה בסדר וסייב, בשניהם. אה, אוקיי, בשניהם. אז הראשון... הראשון זה לא משנה, אז אני מגלגל רק לשני רק. אוקיי. חמש, אוקיי. מחזור ואלמנטס. ורגנר גם דק סייב? אה, למה תמיד זה דק סייב אצלי? הסייב הכי נפוץ. 29 אסיד דמג'. אה, נהדר. ועוד דק סייב? אוקיי. אוי, כן, אתה צריך בשביל זה, התחלה. ואתה גם כזה... Your limbs lock up, your restrain, ואתה נופל לרצפה. שמונה זה שני, זה שתי קרניים פשוט. כן, זה בדיוק, זה בדיוק העניין. אוי. כל פעם שאתה מגלגל שמונה זה עוד קרן. שחר, גלגל את הקונסטיטושן סייב של ה... כן. רגע, ערן, זה הופך אותו לפארלייזד או אינקפאסיטייטד? זה הופך אותו לריסטריינד. לריסטריינד. הפרידום אוף מובמנט עדיין פעיל שהוא הטיל על עצמו קודם? אני לא הטלתי קודם, אני לא רואה שיש לי את זה. לא הטלת את זה במפגש קודם? אוקיי. רגע, אני מטיל אבל קונסייב כדי לראות אם אני שומר את סוריאל. לא, כי אם זה ריסטריינד או פארלייזד, אתה מאבד את סוריאל. כי פרלייז עושה אותך עם קפסיטייטד ואתה לא יכול... כרגע זה ריסטריינד? אוקיי. אוקיי, רגע. רגע, הם נראים כאילו הם הופכים לאבן ערן? אוקיי. 21, שמרתי. אוקיי. שמרת ריכוז. עכשיו נגיד שוב קונסטיטושן סייב. זה לא ריכוז. אוקיי. זה לא ביתרון. כן, אתה רואה את הצבע של האבן מתחיל to creep on בצדדים של רגנר, בגלל שהמלאך עדיין עומד בזה. מה אתם עושים? רן, כמה נזק חטפתי? 34 עשית אבזור בלמנס. אז 17, ואני... לא, אוקיי, אז לא, זה לא ירד אוטומטי, אז אני אוריד את זה כי... אני מטיל על עצמי פרינום אוף מובמנט. Can you cast spells while restrained? כן, restrained כן. כן. אלא אם כן זה אפקט ספציפי שאומר לך, אתה לא רואה שיש בזרועות ויש סומטיק ללחש. Freedom of movement, blah blah blah. You unaffected by difficult terrain, a magic effect that reduces speed or cause paralyzed or restrained. for one hour. קסם נהדר. יואל שונא אותו. רגע, אז פה בניגוד לדלת הקודמת אין המשך במסדרון? לא, אין המשך. זה פשוט מאוד קודם. זהו, אז אני מניח ש... אוקיי, אני מניח שפרידום מומנט מדכא את האפקט הזה למספיק זמן שריבר פשוט יצליח ב... כן, זה לשעה. אתה רוצה שהוא יגלגל לך ב... 60 כפול... תתחיל 10, תתחיל... 600 הצלות? גלגל 600 V20. למה? הוא צריך להצליח 3 פעמים. לא, אני... אוו. אז כן, סוריאל אומר,
הוא הופך לאבן, שאני אחזיר אותו? כן. אז סוריאל, סוג של מצליף בו בזנב שלו. מצליף בו, זה מזה. רגע, אבל איך הוא הופך לאבן? שנייה, ערן, אני לא מבין. איך הוא הופך לאבן אם הוא לא יכול להיות ריטריין? לא רגנר, המלאך. המלאך. כן. כן. אז מתאים לו גרייט אסטרייט. אחלה. טוב, אז שיר מחליטה לעשות שוב דיספל על האקרומטי כדי שנוכל לבדוק את כל הדלתות מהר לפני שנהיה מפוצצים. אז שוב דיספל. שנייה, נוריד משאבים. נוריד... סמואל, אכפת לך לרפא אותי קצת? עבר? המלאך אומר, תן לי. ועושה... וואו, הוואן הילינג? הוא לא יכול, אז... למה הוא לא יכול? למה הריצ'ארג' אביליטי שלו? הוא מקודם גלגל איזה 4 או 5. כן, ערן, שוב דיספל על זה עשיתי. 23 מספיק או שאני? כן, 23 כזה. יופי, יאללה, מהר לבדוק את כל השאר הדלתות. רגע, 23 זה לא קבוע עכשיו שזה יתקבל? לא. זה דקה או משהו כזה. כי זה אפקט שקיים. המלאך כזה, תור סוריאל, הרשה לי. כלום לא קורה. טוב, ערן. זה כזה... כזה גיצים ככה עובדים על הידיים? לא, לא, קאמינג דקטומי. תמתין רגע. סוריאל, אוקיי, אני אמתין. חבר'ה, בואו נדלת הבאה, מהר, אין לנו הרבה זמן. סוריאל, רגע. יאללה, בוא נפתח, תפתח את הלד, בוא נראה מה קורה. יאללה, לפני זה אני רוצה להתרפא, טוב. לא, רגנר, בואו, we need to go. שחר, אין לנו הרבה זמן. פיין. יאללה, שלום. ארבע. פום, רואים גם את הרונה שעושה כזה... קאונטר, קאונטר! שם לי כזה... לא עובדת. כמו של נפץ של רטוב. היא לא עובדת, כי עשינו דיספל. הבנתי, אחלה. יאללה, דלת הבאה. ערן, אני מניח שאנחנו יודעים כמה זמן בערך יש לנו, כן? כן. כמה זמן בערך יש לנו? שתיים. אחת, שלום, שתיים, אחת? גם. זה גם כלום. גם זה גם? אז כאילו, רק הדלת שהיינו בה במקור מובילה למקום בינתיים? כן. גיט, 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 גיט. אוי, שיר. שיר, העיקר ששיר מתווכחת איתי. לא, זה... בסדר, שנייה, שיר תנסה שוב, תטיל שוב פעם. שלום, שתיים, אחת. לא, רגע, רגנר, אתה אל תפתח את זה. זה 19 מצליח, ערן? לא. לא, אז שנייה, אז שיר ת... אמרתי, עוד קריזמה אביליטי צ'ק. תנק יו. 20 מצליח. לא. לא? אבל 20 מצליח מקודם. רן, 20 מצליח מקודם. כן. בניסיון הראשון 20 אמרת שהצליחה. הדיסי מתנה. התבלבלתי בין שני דברים שונים, ה-19 גם עובד. ה-19 גם, בדיוק, כן, מחזיר לי את הסוסרי פוינט הזה. קח אותו. אוקיי, יאללה. עכשיו תפתח את הדלת הזה להסתכל. לא, זאת נסתכל על כבר. יאללה, זה אפשרות האחרונה שלנו. לא, שתיים, אחת, בום. כלום. הכל כאן זה כלום. יש דלת אחת שהובילה, אלוהים ישמור, וזו הייתה הבחירה. כן, ויש פה את המסלול המוזר הזה כאן בצד, שכנראה יעביר את הלום. המסדרון המזרחי מתפצל צפונה ודרומה. אז בואו נלך לדרך של אברוס, קדימה. אלא אם כן אברוס אתה רוצה לבדוק שם. אנחנו רוצים להסתכל שנייה מהר, או שאנחנו רוצים ללכת? בואו נסתכל מהר. בחירה שלך, זה מגדל קוסמים. דוורס דמור יו אר אינטו. למה זה אומר שאני עובר בין בחירות? סוריאל, צקל כאן, בואו. תודה, אני אעביר אותם כשתסיימו. כן, המסדרון. טוויסטס אנד טרנס. נחכה לכולם כדי לראות את מה שזה אני רק אמכיר שאני עדיין מחכה לריפוי, רן, רק אומר, הם, הוא לא מצליח. אני מגלגל לו ריצ'ארג'. הוא לעולם לא יצליח. אוקיי.
עכשיו, למען האמת, כשרגנר כזה, לפחות לכל אחד אחר לא שם לב למעבר, אבל רגנר שם לב למשהו עדין וקטן. החדר הזה נראה כאילו באמת עבודת יד של גמדים. אני אשתף את המידע. יש... שיט, שכחתי לשים פה כמה דברים. אז יש פה בור שממשיך 20 פיט מתחתיכם, מלא בחומצה צהובה, מבעבת ונוזלת. מה ש... סליחה, למען האמת, זה מתחיל לספים תחתיכם, אבל יש שכבה של בערך 10 סנטימטר של זכוכית מכסה את כל החדר. אבל אבל גם מפה החומצה מספיק שקופה שאתם יכולים לראות יש שלושה גלגלי מתכת שנראים חלודים בתוך החומצה על על תחתית הבריכה הזאת. רגע, אז יש את הבריכה ואז מעל הבריכה יש בעצם הרצפה של זכוכית. כן, איפה שאתם עומדים בגובה הזה יש רצפת זכוכית. זה נראית כמו החומצה שהיה במלכודות של קומה 6, המלכודות החומצה? אני לא זוכר. כי יש לי שיר ממש צנצנת עם החומצה הזו עליה. שתקראת את הדברים החק. רגע. אני יכול לומר לך איזה חדר זה היה אם אני אמצא איפה כתבתי. איפה כתבתי? לא כתבתי את החדר. איך לא כתבת את החדר? אבל זה נמצא במלכודת בור שיש ממש ליד החדר עם השריונות שמגיעים אליו מהפורטל מקומה 5. זה אותה מלכודת שהאוזים יצאו ממנה או משהו כזה? לא. שהאוזים? לא. לא, לא, לא. היה שם פשוט עננת חומצה. תן לי רגע, אני צריך לפתוח את זה ב-D&D Beyond. איך אפילו שני רגעים. שיר אפילו מראה לרגנר את החומצה כדי שיוכל להביא לי, זה באמת חומצה גמדית למטה כמו החומצה הגמדית של שיר. רגנר כזה מריח את זה? תואם? לא. לא, זו חומצה שהיא ענן. מריח זה מסוכן. חומצה שהיא ענן. לא, כי לקחנו רק את העדים, וזה נשאר עדים לפי מה שאמרת. פיטראפ. בחדר 9. אם זה זה, אז אי אפשר לדעת רק מהחומצה עצמה. אי אפשר לדעת אם זה אותה סוג חומצה. It is undetermined. אוקיי. אז זה לנו אישור שזה חומצה גמדית. שיר, אני הרבה דברים, אבל על כימאי אני לא. הבנתי. טוב, שניכנס? או שאתה רוצה להיכנס עם המטטה שלך, או שאתה רוצה לתת לי את המטטה ואני אכנס? או שרק אבא רוצה להיכנס עם המטטה? את יכולה להיכנס עם המטטה, אבל תיזהרי, יש לי תחושה שאמורה להיות כאן מלכודת שאמורה להפיל אנשים לתוך החומצה הזאת, אם היית צריך להישאר. הבנתי. ואני נותן לך את המטטה. סבבה. אז שיר שנייה, אני אשנה לה את המהירות ל-50 fly. או, ואם את רואה לי את המטטה, את חייבת לי אחד חדש. בסדר. ושיר את אפה לבפנים, יהיו מטטה. להסתכלת ובוחנת. קשה למצוא אותם בימינו. וזה בודקת את הקימנוגעת בקירות לראות אם אחד מהם הוא אשליה. גלגל אינבסטיגיישן. לגעת בקירות כדי לראות אם זה אשליה, זה לא צריך אינבסטיגיישן, הרן, היד שוקעת. אני אומר לך, לגלגל אינבסטיגיישן. לא להתווכח עם ה-DM. אתה יודע שזה לא יצליח. אתה יודע שאני לא יכול יותר מ-19. למה לבקש לגלגל משהו שיקשל? יכול לצחיק. מה יצא מזה? אני מצחיק, אני כולנו נחק. בכל מקרה, אתה יודע ששיר תמיד תתן לאברוס, תבקש ממנו לבדוק, תגיד לאברוס לא לבדוק בעצמו. היד לא עוברת דרך שום קיר. טוב. אני אלך לבדוק גם. כן, שיר אומרת, אברוס לא מצאתי מלכודות והיד לא עוברת דרך הקירות. בהצלחה. אני אבדוק גם. שיר מחזירה לרגנר את המטטה. אלטו. כן, בדיוק. אני לוקח את המטטה ומחזיר אותו. אלטו קונטרול זה היתרון. אלט. אלט. אוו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 ו
מה? איך הוורוס חוקר בדיוק? מסתכל ובודק, הוא גם. עם ה-Eye of my not seeing, שלא מסתכל מקרוב. כן, what of the greatest shit I ever have. וסוריאל אני מניח יעזור לו, כי הוא יכול להסתכל ולראות אם יכול לראות את האמת. לא נראים. מה שקורה זה ככה. רגע, נה. לא, תן לי את זה לפה, תודה. אוקיי. אז, אברוס נכנס פנימה עם הבטפה? כן. הוא, שוב, זה כזה, זה ליתר ביטחון. זאת אומרת, כמה שאתם רואים, רצפת זכוכית עבה, זה יחזיק את המשקל שלכם, אתם עופים. אז אברוס כזה עובר ובודק, ופחות או יותר כל הקיר המזרחי הוא דלת סודית. אתה שם לב לשינויים קטנים בסטון וורק שמגלה לך את זה, אבל אתה לא מוצא שום מנגנון שפותח לו. אוקיי, דלת, אני אומר לכם בראש, זה דלת סודית, אני לא יודע איך פותחים אותך. ואז כזה סוריאל נכנס, ולפחות יותר, צ'אברוס עושה את זה כזה בודק, סוריאל נכנס לתוך החדר, ואתם שומעים כזה, מה זה כזה, עושה סריקה, וממש משמאל הדלת הוא קולט יצור שפשוט כזה עומד על הזכוכית, נשען על הקיר, וכזה אנחנו שומעים את הוויס אובר של רגנר אומר, זאת עולה להיות מלכודת. ואז כזה היצור הזה שנראה כמו חייזר גרין פרסן, מסתכל לשירות לסוריאל, או נתמה, הדבר שלכם צודק. טאם טאם טאם! רגע, אבל לא, הוא אמר שאתה רואה את המנגנון, אז אתה יודע איך לפתוח את הדלת, לא? המנגנון כאילו מתחת לחוצה? הוא לא רואה מנגנון. הוא לא רואה מנגנון לדלת, אוקיי, שמעתי רואה. לא. לא, לא רואה. כן, הבחור שהבלתי נראה תוקף, שסוריאל מצא אותו והוא קולט שסוריאל מצא אותו. סוריאל מודיע לנו עליו, איזה טלפון משהו, ואז הוא מצא. הוא כזה מסתכל שמאלה ורואה את הבחור שכזה, וזה כזה, אוו שיט. אתה רואה את הרואה שאין לו משהו פרצוף, יש לו רק עיניים, הוא כזה. סוריאל, אפילו בטל פוזיציון. אתה יכול שתקצור את התמונה שלו, אירן, אם יש לך, יש לו? אני חושב שיש לי שורט קאט קי. תגידו, אתם חושבים שהזכוכית הזאת יכולה לתמוך בדינוזאורים? כרגע, לא הייתי לוקחת את הסיכון. מבחינת דינוזאור זה אכן הביג אסק, אבל סוריאל סליברס אונט בלי בעיות, החבר'ה עומדים עליו בלי בעיות. היה לו שסוריאל בצורה הזו יכול להשתמש בכנפיים במידה וקורס את הרצפה. לא כולנו יכולים להשתמש בכנפיים של סוריאל. אז רק סוריאל רואה אותם, because they are invisible. They are, not he is, okay. They are invisible. אחד כזה היה לנו סיוט. כמה? איזה כיף. אני סתם בודק את טווח של לחשים. כן, אז זה שפה מופיע מהבלתי נראות שלו ומרביץ לסוריאל. אחד, שתיים, שלוש, אוקיי. יש לו שילד? יש לו שילד. לא. יש לו שילד? דאם, אז הוא ישתמש בשילד. לא יודעת אפילו שיש לו איזה קטע. Why not? שילד הם. שילד? רגע, תגידו, אנחנו יודעים אם היצורים האלה בכלל עמידים לחומצה? לא. כי אולי עדיף שאנחנו נשבור את כל הרצפה ונפיל אותם לזה. כן, אבל אז לא בטוח. לאו. ואנחנו יכולים לאו. אחר כך. אלון, יש לאברוס לחש שיכול לחסות את כל המשבצות שלא מכוסות בלחש של שירבו? שנמתחם לעתיד? שוב, שמה? לחש שיחסה את המשבצות שלא נמצאות באזור הוורוד.
כאילו יש את הקובייה פה, יש את הקוביות לדוגמה פה ופה, כל האזור התחתון של החדר. משהו ש... לא יודע, לא נראה לי שיש לי משהו ספציפי כזה. טוב, אז נוותר על ה... נוותר על סיקן... סיקן אינגרדיאנס מונע מיצורים להיות בלתי נראים, אז אמרתי אולי זה יהיה נחמד. סבבה. כאילו, אם נכשלים, אז... It's a trap! למען האמת, זה אחד הדברים האלה של... הייתי חושב שזה הגיוני ורצוי, זאת אומרת, משהו שאפשר לך לראות יצורים בלתי נראים, אבל יש הלחש אחד... הלחש הכי פשוט שעושה את זה, כמעט לא לוקחים אותו, כי זה כל מה שהוא עושה. תקשיב, אברוס לא מצא סי אינביזביליטי... הוא מצא סי אינביזביליטי בסוף, נכון? היה סי אינביזביליטי בספר. נכון. לא היה true sight, היה סי אינביזביליטי שהעתקת. נכון. אבל הוא לא עשה איזה פריפר, אני מניח. לא. לא. כשנחמים בקוסם לא עושה את הפריפר לסי אינביזביליטי. נכון. אוי. לא הנחתי שנלחם כרגע בקוסם, הנחתי שאנחנו צריכים... אברוס איזה מין קוסם לא מכין סי אינביזביליטי. אני לא יכול לשים את זה על הטבעת בשביל רגנר. כן, מי הביא לך את תעודת הקוסמים שלך? אפילו פיירי פייר לא הכנת, אה? גם זה לא. פיירי פייר לא. מה כן הכנת? כלום אתה לא מכיר, לא פיירי פייר, לא סין ויזבריטי. It's gonna create fire boy, the only two magic that need to be prepared. אברוס, תביא לי בבקשה את המטה וכובע הקסמים, אוקיי? קרנג יוויזו קרנג. טוב, אז אני אגיע לפה, וסוריאל, אני אקווה שאתה לא תיעלם, כי אני ממש אתבאס אם תיעלם. למה שאתה ייעלם? לא תחזיק ריכוז. אבל אם אתה לא, אז אתה... רגע, לא מתרכז. הוא לא ריכוז, רגנר מתרכז. לא, אני מתרכז בו. אני יודע, אני מקווה שאתה לא תאבד. לא, סוריאל מתרכז על מג'יק... דיטק מג'יק, ערן. הוא לא... מה? באמת? כן, הוא תן לי קודם ולא עבר הזמן. טוב, סוריאל. לא ידעתי שהוא יצא דיטק מג'יק. סוריאל חטף 48 נזק מלחש שמגן עליו. מלחש שיגן עליו. כן, ואני... כמה עוד יש לי? זה המובמנט שאני יכול לעשות. זהו. אני אתחיל לרקוד כדי להגן על עצמי. רגע. עכשיו אני אמר את אותו רגע, אבל נתחיל את הריקוד. רגע, זה היה נגד קולד? נגד קולד או נגד... נגד פייר? יש להם חוזקה או חולשה לקולד או פייר? אני לא זוכר. אני לא זוכר. זה פעם שיש לך רואים אותם, קריצ'ר רקוגנישן מקניקס? דבר ראשון, לגבי סלו, שאלתי לגבי סוריאל, האם זה צ'יל שילד או וורם שילד? לא, כדי לדעת מה הוא בוחר, נעשה את קריצ'ר רקוגנישן מקניקס, כי זה פעם שנייה שאנחנו רואים אותם. אתה רוצה לדעת באיזה סוג נזק הם משתמשים? איזה סוג נזק הם מוגנים ממנו? אם יש להם חוזק, איזה פייר או קולד? אתה רוצה להטיל לחש מאוד מאוד אזורי ואתה רוצה לדעת מה עלול לו לפגוע בהם? לא, אני רוצה להטיל פייר שילד. אבל אני רוצה לדעת, הוא רוצה לדעת לחש שיהיה יותר אפקטיבי. אוקיי, כן. Somebody roll, all of you roll. תזכיר לנו, הם רק אינטליג'נס או ארקנה? הם יוגלוף, יוגלוף זה רליג'ן. הם רליג'ן. יאללה, רליג'ן! אתה גם צריך משהו שיש בו רק את הספרות 2, אלון. כמעט שלמות. יש פלוס אחד, אל תשכח. אז יש לכם 12. אז רזיסטנסים? רזיסטנס ואימיוניטי? האם אתם זוכרים כבר מה כבר קיבלתם בעבר, או שמתחילים אפס? לא זוכרים. כולם לא זוכרים, כן? אנחנו... אוי, לא. אתם רוצים רזיסטנס או אימיוניטי? רזיסטנס? גלגל קוף זוגי. אוקיי. גלגל קוף זוגי. קוף זוגי. 14, ניצחתי. 14, ניצחת.
כן, הם רזיסטנט לפייר. אוקיי, נחמד. עם יוניטי שלו הבא? לא, תבדוק עם קולד, כי יש כמה. כן, יכול להיות שהוא רזיסטנס לשניהם. אוקיי, הוא רזיסטנס לעוד משהו אני רוצה? גלגל קוף זוגי. אוקיי, קוף זוגי. תזרוק לו קוף 1024, זה זוגי. רגע, עוד פעם 14, עוד פעם? לא, לא, זה בסדר? כן. Non-magical physical damage. אוקיי, אנחנו רוצים להמשיך עם זה? נראה לי שכן. מרגיש שאתה רוצה... אוקיי, עוד... hit me. hit me. בבקשה, גלגל שוב. 17. Resistance לקול. חזקים על שניהם. hit me. לא, לא, הם חזקים על שניהם, אני לא יכולה להמשיך. לא, לא עוד? לא צריך להמשיך, יש לך עוד 3 נקודות. אוקיי. 3 נקודות זה immunity אפשר? לא. לא. לא? זה יהיה... יש לנו... אני אשלוח את זה לצ'אט או שיש לך את זה? כאילו האמת הדבר הכי טוב שאפשר לנסות למצוא זה עוד רזיסטנס. הנה, אני עכשיו מסתכל על זה. או H, או Relative HP אם בא לך לדעת כמה HP יש לנו, יש לו בערך. זה למען יכול להיות מידע מעניין. מה יכול להיות מידע מעניין? HP, אתה יכול בערך. שור. אוקיי, אז בזה זה נגמר, וה-HP שלהם, המקסימום HP שלהם, מאוד קרוב למקסימום HP שלך. שלי? כן. כאילו, 143? או, נעים. אתם שמנים, חברים, שמנים. קרוב, קרוב, שמנים. אז כן, אני אשאיר את, אם יש להם רזיסטנט לזה ורזיסטנט לזה, אז שתי די-8, גם אם זה חצי. זה לא קצת, מדהים. זה קצת מצחיק אותי, כי אני משחק משחק בנייד שבו אוספים כל מיני, זאת אומרת, משחקים חייזר שאוכל אנשים, ולכל איש יש כל מיני דברים שהוא נותן כשאוכלים אותו, אבל יש לו גם מקום שהוא תופס בבטן. אז אם יש כאלו שלא נותנים הרבה, אבל תופסים לנו מקום, אני קורא להם שמיני. אז אני אתן לו פייר, אתה נותן לו פייר. זה נזק פייר. נותן לו אש בעצמות. זה שמביא רזיסטנס לקולד. רזיסטנס לקולד. אלעם, תכתוב את כל מה שאנחנו זוכרים עליו, תעשה טובה על היתרות. רזיסטנס לפייר, קולד, דייניקל. אני אפצור את זה פתע. This bird is on fire. איך אני מוסיף, הנה, player entry, אני אמור לו, למה, איך אני מוסיף עוד ל-entries, עוד entry אם אני רוצה? יש כפתור שנראה כמו ספר על הספרייה אמור להיות. אה, תודה. לא, מצאתי, כן, הנה. רגע, אז אני עכשיו שולט על כל האלה? על כל מי? על כל הסלסטיאלס, שאגב לא היה לי זמן להתרפא והם כזה אני אמרתי לכם, אני רוצה להתרפא. לא, אתה יכול לשלוט על סוריאל, טזקה לא שלך. הוא לא שלי? טוב, בסדר, אז לך על זה אתה. למרות שאני שחררתי גם אותו, אבל לך על זה. הוא ניגש אל ריינר וכזה, סליחה, אני כנראה... מאבד את המגע שלי אחרי כל כך הרבה זמן בשבי ועושה עליך את זה. למה? ואז הוא פשוט ממריא לך מעל הראש. או. וממשיך לעוף עד לכאן. וואו, את פעמים עושה צ'ילינג, זה נחמד, מילאתי למק. אמרנו, כן, יש לו אחלה פליי ספיד ובזה נגמר האקשן שלו. יס. תמשיך לשחק בזמן שאני בודק משהו. אוקיי, אני עוצרתי לנו, אני אספתי לנו דף על היצור הזה. אוקיי, את פרצת לו אפן רמה 4 או 2, מה אתם חושבים? אל תבזבז לחשים, אנחנו לא יודעים עוד כמה יקפצו עלינו. אז רמה 2?
לדעתי כן. אוקיי. אז אני אטיל ספוט של וופן רמה 2. איי איי איי. אוקיי, זה היה בונוס אקשן. אקשן, עלי אני אלך על סיקרט פליים. רגע. לא, האמת יש לי רעיון יותר טוב. אני אנסה לעשות לו קומנד פרון. תזכיר לי איך קומנד עובד. אוקיי, אני נותן פקוד, אוקיי, בוא אני אראה לך. הוא צריך לזרוק איזה הצלה? Wisdom save, תן לי בבקשה, שלא. הוא כתוב שהוא נכשל, אבל ככה קומנד פועל, ערן. קומנד פועל שבתורו הוא מבצע את הפעולה, ערן, והוא לא יכול לעשות שום דבר אחר באותו תור. בדיוק. בגלל זה זה קסם ממש טוב, כי זה גם מכריח אותו לעשות מה שאני רוצה וגם מבזבז לו את התור. אז אחרי שהוא הרביס לסוריאל, הוא מכנית, מחכה לתור הבא שלו, ואז אתה אומר לו פול! והוא כזה... וחוזר להתקל בסוריאל. אני אומר, אתה לא תרביץ ליצורים שמימיים, שקר, ואחר כך אני אחזור חזרה לאזור. יותר בטוח כי הריכוז שאני שומר עם סוריאל חשוב. ברגע שאתה זז לאחור... אתה לא חוטף שום דבר והכל בסדר. לא, הוא עדיין לא... הוא לא היה מופתע. I don't know. איך זה בא לך? לא, אתה יכול לתקוף לי, הכל טוב. סוריאל הסתובב לאחור ו... מה הוא יכול לעשות? הוא יכול לעשות שייפשיפט. לא, זה לא... כן, אבל אמרנו זכוכית. טוב, כל מי שנמצא מעל הזכוכית מהחברים שלנו יכול לרחף או לעוף. זה נכון. לעבור עושה למטטה, שני מלאכים יכולים לעוף. אבל ברונטוזאורוס לא יכול לעוף. אז אם הוא ישבור את הזכוכית, הוא ישבור את הזכוכית. לקוואטה לא חסרים יכולות, זה פשוט לא מורם, כל אותה לא שם אותם בצווח הקדמי. גם אם הוא ישבור את הזכוכית זה לא כזה נורא. ומה באמת, מה אני עושה? סוריאל עושה מה שאתה עושה. אוקיי, אז אם הזכוכית תשבר הם יפלו לחומצה ואנחנו נהיה בסדר עם זה נראה לי, לא? כן, הבעיה של סוריאל גם כנראה יפול לחומצה והוא שומר על ה-HP שלו בשינוי צורה. זה לא... תראה כמה זמן נשאר לי עם סוריאל? פחות או יותר הסצנה הזאת והסצנה הבאה. כן, שור, הוא יעשה את זה, הוא יהפוך לדינוזאור, I don't care. אוקיי. בגלל מגבלות המקום. דינוזאור אני די בטוח לא נמצא בסייר שלו, איראן. זה די מזיז את כולם אחורה. אני אשים אותו רגע בצד, כי זה יותר נוח לי. ערן, אני די בטוח שברונטוזאור לא ב-CR שהוא יכול. זאת אומרת, למה לא? CR 4 אמור להיות. לא? אני חושב שבדקנו את זה כבר. Challenge rating equal or less. כן. שנייה, אני אבדוק את זה. אז הוא יכול. כן? ברונטו? באמת? יש סטגוזאורוס, יש אלפנט. ברונטוזאורוס? לא, אמרנו סטגוזאורוס. אתה אמרת ברונטוזאורוס. אני אמרתי? כן, אני סתם אמרתי דינוזאור. אוקיי. אני זכרתי שזה דינוזאור, לא זכרתי את זה. כאילו... יש הבדל בין ברונטוזאור לסטגוזאור. הבדל מאוד מאוד גדול. אוקיי, אז תן לי את היצור הזה במשחק, תודה. הבדל מאוד גדול. אז אוקיי, אתם רואים את סוריאל כזה מתארך ואתם רואים את הרצפה כזה מתחתיו? מתחילים להיות קרק.
ואין לו מולטי אטאק, אבל יש לו טייל! אה, הוא יכול לעשות... הוא לא... ברמה קודם הוא לא יכול לעשות את האקטן הזה, כי האקטן שלו היה על השינוי צורה. לא, אין לו בונוס, אין לו אקסטרה אטאק במצב הרגיל. לא, אבל אני אומר, הוא עכשיו עשה אקטן להפוך את השינוי צורה, על החייר הוא יכול גם לתקוף. נופ, צ'יינג שייפ זה לא אקשן. למרות שזה נמצא ברשימה של האקשן, סרן. זה לא כתוב כמשהו שדורש אקשן. אוקיי, מגניב. סבבה. אוקיי, אז הוא הפתיד, אבל בסדר, זה היה הוא. אוקיי, זה כן אקשן, אבל... אני לא יודע למה זה כתוב ככה, אבל בסדר, הוא הכתיב בכל מקרה. כן. הוא עשה את זה בשביל השואו. כן, וכזה... וכזה זנדב התנפנף והכתיב. זה היה סווייפ לעזרה. אז שיר כזה עולה שנייה על סוריאל כדי לראות את הבחור וחצי מהמובמנט שלה. אז כן. פום פום פום. כן, נעשה פום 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 רגיל, לא צריך משהו מיוחד. אתה בטוח אתה רוצה לעשות פום פום פום? כן, פום פום פום. אוקיי, פום פום. ואז פום. בום. בום. כן. אני אקח 59 נזק. Wait, what? סך הכל, שלוש... סך הכל צוות חישוב. הוא לא מתכוון שהדמות שלו תיקח. אני גלגלתי רק 18 ו-20 ערן. בגלגולי תקופה. ה-AC שלהם נמוך מזה במספר כלשהו. כן, מסתבר שיש להם באזור 19 ומטה AC, חברים. ושיר רוצה לשמור על היכולות שלה כי היא נמוכה, אז היא משתמש בחצי תנועה כדי לרדת מהגב של סוריאל. Another one. Yes, I said. Okay. אז זה מופיע מאחורי אברוס כשהוא מכה בו a second time. זאת אומרת... דאבל סלאש, אתה מתכוון. פעם אחת ביתרון? רגע, אני לא רואה כמה הוא תקף את התקפה עצמה. 29. אתה רוקד, לא? הנה, עכשיו אני רואה את זה, עכשיו התעדכן. איזה מזל שאברוס רוקד, כי אז זה לא פוגע בו. למה אני עושה כל זה? כי האפקט של שילד, הוא לא באמת שם עליך את האפקט של שילד כמו שהוא אומר שהוא שם עליך. אתה צריך להפעיל אותו ידנית. ואז ללחוץ על הריאקשן. עכשיו זה נראה כמו שצריך. אז הוא ימשיך בלונג סורד ועוד לונג סורד, והוא רואה שאתם עצבנים, אז הוא יעשה... אוף! לא, נו באמת. טלפורטציה זה רמאות. בסדר, לסוריאל יש טלפתיה, כשמגיע תור של מישהו סוריאל לא יכול לומר לנו טלפתית פה ופה. הוא יעשה לסוריאל look into my eyes. Don't do it, סוריאל, don't look into his eyes. Do you want to roll a wisdom saving throw? I will. Are you sure you don't want to choose to give up? Oh, אז אתה אומר לו, don't do it, אתה רואה את הסטגוזרוס. אז והיצור הזה מתעצבן ו... ניה! אז מסתבר שהם צ'אר במיון. הוא יצא לה תמורת במשילד. כי הוא לא נופל לרצפה. נרד. אז זה עדיין פוגע, אז למה זה... אז אני מחזיר את השילד, פאק איט. רגע, קומנד זה צ'ארם אמיון? יש לקומנד את ה... אני די בטוח שכן.
קומנד זה צ'ארם אפקט. למרות שלא כתוב שאם יהיו רמיון טו צ'ארם יהיו רמיון טו קומנד. אני לא זוכר שרשום על זה. זהו, זה לא קומנד, זה לא צ'ארם כתוב. כן, לא, זה לא. אוקיי, הוא עדיין לא עשה את זה. הוא עדיין לא נפל פורם. מה? אוקיי, אתה מרמה, רן. לא. יכול להיות שהוא לא הבין את השפה שהשתמשת בה. כן, יש קטע עם שפה עם הדבר. יכול להיות שהוא לא הבין את השפה. אתה רוצה נגד 17? רגע. זה למה לא מומלץ להפוך אותם ליצורים פחות AC משלהם, שחר. האמת שאני לא צריך להפעיל צ'ילד, אז שיחטוף קצת נזק, מה קרה, הוא יהיה בסדר. אוקיי. זה הנזק של ה-HP הרגיל שלו, שחר, זה לא דרואיד. אני יודע, אבל עדיין, הוא בינתיים מוסטרואיד. אוקיי. אז אני אקח בחזרה את ה... השינוי צורה הוריד לו את ה-AC ב-6, שחר, זה למה לא מומלץ לשנות צורה תמיד. גלגלו לו 2D8, הוא צריך לחטוף, הכניס. לא יודע, הוא צריך יותר לעשות נזק, לא... כן, גלגל 2D8. ואז הוא יחטוף חצי מהם. בסדר. 5 נזק, זה עושה, או 4 נזק. 4, זה מגיעים למטה, שחר. 4 נזק, זה עושה סך. למה אלון חלש יותר מתמיד? אני לא יודע למה. אני הגברתי אותו. לא, עכשיו הוא ש... לא, כן, זה השתמש באמצע המשחק, הוא סידר את המיקרופון עכשיו. כנראה זה באמת קטע עם המיקרופון. יופי, הם נעלמו. מה זה עוזר לנו? יש לך בחור עם טרוסייט בקשר טלפתי אליו. כן, סטגוזאורוס, פליז. Where can I see them? Can you point me a direct direction, please? הוא אפילו יכול לומר לך את המרחק. הוא... שוב. זה עדיין דורש ממנו כמה פעולות, אז זה לא get out of jail free card, הוא מסתובב לכיוון הזה. ומרחק 25 פיט. זה כאילו יופי, אז מה... אני לא יודע באמת מה עושים במצב. כאילו רק היית מכין פרי פרי. בסדר, אני יכול לתפוס את מובם. אתה רוצה שבאמת משחק את המשחק הזה, שחר? אתה מאוד לא אהבת שהתחלנו להגיד לך How to Cleric. So you want us to return to tell you How to Cleric? If you don't understand, this is the payback. You already did the payback. A few times. אבל אנחנו הצלחנו ואתה ממשיך. Fine. שזה לא יתחיל לחזור. יבבה. אוקיי. כן. בוא נראה. בכל מקרה שיר תבקש מכם לצאת מהאזור, אלא אם כן אתם מאמינים בכמה אתם יכולים להתנגד לקרינת מלאכים. כן, אני פשוט לא רואה מה אני יכול לעשות בלי הזה, אז... אז אולי תצא משם, מה שאני חושב שאני אגיד לה... למלאכים לעשות זה לנסות לשבור את הזכוכית, אולי אתה יכול לשבור את הזכוכית. כן, עזוב, יש לי פתרון. יש לי פתרון. טוב, אנחנו, כן, זה לא... כן, זה רק... אני זז אחורה, אני אכין כן. אקשן, אני לא מתרכז על קסם, אז אני אכין אקשן התקפה עם אחד מהם בא אליי, בסדר? Okay. התקפה של מה? אז למה לא, אני אכין את ה... לייטינגבוט. רגע, שנייה, אני מטיל קסם. דיסינטגריישן. לא, הוא מתרכז על לחש, הוא לא יכול להכין לחש. אני מתרכז על לחש. איזה לחש אני מתרכז? פייר שילד, לא? לא, פייר שילד זה לא... זה לא קונסנטריישן? לא. יש מסומן עליך קונסנטריישן. אז תוודא את הסימון של קונסנטריישן מעצמך. אולי מהדיטקט מג'יק קודם. זה סוריאליטי, אמרנו. לא? לא יודע. בכל מקרה... אני לא רואה זה מוכן אפילו, את פייר שילד. לא, זה, אני שומר את זה בזה השני. זה כל פעם מחדש שאתה מסתכל על אנשים מוכנים, ואז זה לא מזכיר לך שזה שמור ב-D&D Beyond. כן, זה לפעמים מוזר איזה לחשים, קונצנטריישן ואיזה לא. כן. אוקיי, אז אתה מכין... אני רוצה להקים את הקסם הנהדר של ה...
אני חושב שהם לא אמיון... פולימורף. רגע, הם לא אמיון לסייקי, נכון? לא שאתה יודע. אני פשוט אהיה מוכן עם החרב קור, אהיה אתם. רדי אקשן. עם חיים הרביר. אוקיי, אז... תראית, אבל אך... אף סוג של בזהירות לכאן עד שהוא נתקע במשהו. ואז הוא ינסה לעשות את זה. כמה המולטי אטאק שלו? שניים. הוא כזה וומף, וומף, ולא פוגע בכלום. אנחנו רואים את הקובייה שהוא מנסה לתקוף? כן. יופי. אז כן. אז אני מניח שהם לא יקשיבו לשיר שאמרה ש... אם אתם, אם תישארו רק אם אתם מאמינים ביכולת שלכם להתנגד לקרינה אלוהית, אז נפלא. כחרת הוא יוצא. יאללה, רגנר. אוקיי. רגנר, מה שהוא יעשה, הוא כן יגיע לאזור של הזכוכית. אני כן חושב שעדיין כדאי לנו לשבור את זה, שהם יפלו ל... אם תשבור את זה, רובם יצאו גם מהטווח של הלחש שאני הולך להטיל, אז... אבל או שהם יחטפו נזק מ... זה לא משהו שהם מתרכזים עליו, הבלתי נראות. אז לא, אבל הם ימותו שם בסופו של דבר, אני מניח. שהם יפלו לתוך ה... ראינו אותם משתגרים אלף פעם, שחר. יכול להשתגר. אבל לאן הם השתגרו? למעלה, לאיפה שאנחנו עומדים. טוב, בסדר. אז אני פשוט אשאר כרגע. אני אשאר כאן ואני אהיה בדודג' אקשן, I guess. האמת, אני רק אלך רגע לכאן בעצם, לראות אם אני רואה אותם. לא רואה אף אחד. אז טוב, אני אלך לכאן, אני אהיה בדודג' אקשן. ושסוריאל יחזור חזרה לאיפה שאני, אני מניח. יחזור חזרה? מה אתה רוצה שסוריאל יעשה? אז זהו. אלם, סטוריאל כרגע יהיה בטווח אתם? כי אני לא רואה דרך סטוריאל. הוא יכול בשביל ללכת לאיפה שהם ולתקוף, הוא יודע איך. הוא יכול לראות את שניהם. הטווח שלו הוא 10 פיט, עם הזנב. אבל אתה יודע שהוא כבד כבר, שהוא כבר סודק את הזכוכית. אוקיי, אז הוא יכול לתקוף ואז לחזור למה שהוא היה, כי אמרת שלחזור זה לא אקשן? או שאתה משנה את זה עכשיו? לא, לא, לחזור זה שונה. לחזור צריך לקרוא שם. אני חושב שזה... זאת הדבר, מבחינתו זאת הדבר, וכן, זה מעכשיו אקשן, אני טעיתי וזה לא צריך להיות ככה. הבנתי. טוב, בסדר, אז אקשן הוא רואה שהזכוכית נסדקת, והוא רואה שהחבר'ה האחרים לא רוצים שזה יקרה, אז הוא פשוט אקשן, הוא יחזור למה שהוא היה. טוב, ולהשאיר אותו שם, כי אני לא רואה. הוא ענק. וואו, ממש ענק. שיר כן תשלח הודעה מנטלית לרגנר ותגיד לו, תוכל לבקש מסוריאל לומר לי אם שניהם נמצאים באזור היותר צפוני או דרומי של החדר? שור, אני מעביר את ההודעות שלה אליו. כן, הוא גם... הוא יכול לענות לה כבר. הוא גם מסתכל לכיוון ה... צפון מזרחי? איפה הסרגל? הרגל. תכלס כן, הוא אומר לכיוון הזה, 30 פיט. אוקיי, סבבה, אז הם לא צמודים לקירות, נפלא. ובגלל שסוריאל הוא קצת יותר פגיע בצורתו הזאת, הוא ילך לאחור. אוקיי. זה מצחיק, הוא פחות פגיע בצורה הזו, כי יש לו יותר AC, ה-HP נשאר. כן, אבל בצורה הזאת אין לו כמעט התקפיות. כן, כאילו, אוקיי, יאללה. אוקיי. You can bless. או שהוא ישתמש באקשן כדי למצוא אותם, כי כן יש לו לחשים שעוזרים, אם השחר רוצה. לא, הוא פשוט הסתכל, הוא פשוט ראה אותם. הוא ישתמש באקשן. הוא ישתמש באקשן כדי לחזור. כדי לחזור, נכון. טוב, אז יאללה. אז יופי. כן, אני כבר רציתי לשבור את הזכוכית, אבל אז החלטתי מה אסטרטגיה אחרת. אני רוצה את זה פה? אוקיי, אז נראה לי פה או אחד למטה, נראה. אאוץ'. אאוץ'. לא, זה אחד למעלה רציתי, כדי שזה יתפוס גם את הקובייה שם. אחד למעלה או למטה? איך יש לו? למטה. אמרנו לתפוס את החלק התחתון. אז עכשיו שאני רואה את הקוביות כמו שצריך. זה
ככה אני צריך לשים את זה כדי שזה יתפוס כמו שאני רוצה. זה אמור לתפוס את שניהם. אוקיי, Sickening Radiance, בלה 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 בלה. Creature starts its turn there. Constitution saving throw, exhaustion, beam greenish light, and impossible to benefit from being invisible. Yep. כן, בוא נקפיץ את זה החוץ רגע. כן, אני עדיין אם אתה תהפוך אותו לנראה, אני אוכל לטרגט אותו ולגרום לו להציל, או שתגלגל הצלה נגד הזה נזק כזה בלי קשר. אבל זה קורה בתחילת תורו. כן, עכשיו תחילת תורו של אחד מהם. כן, אז טזקה יצליח. אז הבחורצ'י כזה, רגע, האפקט של האור פוגע בו רק אם הוא נחשב. כן, רק יש משהו רק אם הוא נכשל, אם הוא מצליח זה כלום. הוא נכשל! יופי, אז 29 דמג' רואים אותו, הוא לא יכול להיות בלתי נראה. Let's do some light green glow. כיוונתי את זה בצורה שאנחנו נולד בחלק הצפוני יותר של החדר, אם אנחנו רוצים לפגוע בהם בחלק הדרומי. הוא שם וכזה, הוא חטף את הנזק? למה הנזק? 29 רדיאנט. כן. אני גלגלתי כמעט מקסימום. That's nice. 29 רדיאנט. לא משנה, זה 4D10, לא 3D10. ו... 60 פיט. אז... הוא יקפץ לכאן פוף, ואני לא שם אותו בלתי נראה כי הוא לא יכול בלתי נראה, אז הוא אפילו מקבל יתרון, אבל הוא כן ירביס לשיר. רגע, אני תוקף קודם, לא? מה? מה זאת אומרת? תוקף אותו. אתה תוקף אותו קודם! בא לידי. אבל נתקע לי האפליקיישן, so we are going to restart. אני עושה לה סיכה לי דוגמא, סיכה לי פתח. מה נעת? שבעיה רק במפה? אני מניח שהוא חסין לאקזוסטשן, נכון אירן? כי אחרת תסמן עליו אקזוסטשן רמה אחת. הוא אכן לא חסין לאקזוסטשן. לא חסין, אז יש לו אקזוסטשן אחד? יופי. אז אבורוס יודע לאיפה לזוז כדי ששיר תשתחוף אותו חזרה למקום. אכן. רגע, נעלמה לי הקרסלה. מה קורה פה? משום מה, הוא לא נותן לי להעביר. או, עכשיו אני רואה דברים. קון סייב נכשל גם. דרך אגב, אנחנו לא רואים את ההצלות שלהם. זה מוזר. כן, טוב, לא, אבל לפעם הבאה את זה. הנה השני והנה הראשון. זה נראה כאילו אין להם בונוס גבוה, וזה נפלא. אכן לא נראה שיש להם בונוס גבוה, אז הוא שוב לא cannot benefit from being invisible and shedding a dim green glow. קצת יותר אינטנסיבית. אני חושב שהם יודעים לא להתעסק עם מלאכים, אז פוף. רגע, לא עשינו את התור הקודם. אברוס התקיף אותו והחטיא. והוא הרביץ לשיר. פגע. אבל הוא לא הרביץ לשיר. הוא החטיא. hits one. hits one, אוקיי. אז הוא... מכיוון ששיר לא מסתכלת עליו, אז זה עושה 1, 2, 3, ואז הבחור שהופיע פה יעשה 1, 2, שחר, would you like to shield? Well... נה, הוא ישמור את זה כרגע. אוקיי. רגע, וזה חוטף 4 fire damage. למה הוא...
Okay, that is magical damage. You should be taking that magical damage. בכל מקרה, הוא לא שמר את ה... No. Can't touch this. רגע. לא, אין לי כך... אין לך מה, אלון? כל כך איכפו ללכת. דרך סוריאל מאחורי היוגלוף. דרך סוריאל? מאחורי היוגלוף, כן. לפה. Wait, what? מה זה היה 61 נזק כזה ש... הוא לא שמר את ההיט פוינט מקודם, כמו שהוא צריך להיות. כן, אבל כמה נזק חטף הסטגוזאור? מהמכה הזאת היא 11. הסטגוזאור, שהיה בצורת סטגוזאור. הוא היה לו 36 היט פוינט בסוף. אוקיי. הורדת לו 4 פייר דמג'? רגע. רגע, אבל עדיין ירד לו מלא חיים עכשיו, לא נראה לי הגיוני. כי תיקנתי את זה שהוא לא שמר. את ה... הוא לא שמר את הנזק שהוא חטף מהפריזמטיק. כן. כן, ואל תשכח לסמן לו אקזוסטשן אחד. ואקזוסטשן אחד, ועוד מכת חרב. יא! כן, שיר גם תגיד לצקה. מאוד רע להם להיות בתוך הקרינה שלי, אז... אתה יכול לדחוף אותם לשם, או להחזיק אותם בפנים יעזור. מה אתה עושה? אם אנחנו עכשיו משחקים בלייף. The Blessed Raven. יש לך את זה גם, נכון. אז אתה קופץ פנימה תוך כדי שאתה אימיון. וואי, דיברנו על לא, דיברת על פה? לא, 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 הלך לאיפה שאתה רוצה, אני רוצה פשוט להיות מסוגל ללכת, עכשיו שאתה מדבר עם ללכת. What have you done? אמרתי לו ללכת והוא התנתק. אלון, המיקום שם התכוונתי אם אתה הולך ברגליים, אם אתה הולך בשיגור, עוף לאן שבא לך. הוא לא איתנו חברים, איבדנו אותו. לון? לא, לא, you here. אלון, האם אתה כאן? אלון, האם אתה עץ? Ground control to Major Tom. Major אלון. Houston, we have a problem. Problem, we have a Houston. יותר גרוע. הוא יהיה ב-Yellowstone, זה יותר גרוע. כן, סורי. אלון, שמעת מה אמרתי? התכוונתי, אם אתה הולך ברגליים, אז לך לשם, כי אז לא תחטוף אופורטוניטי אטאק. זאת אומרת, אתה משתגר ובכלל שבא לך. לא, אל תחזור לבדיחה הזאת שוב. מה? זה היה מספיק גרוע בפעם הראשונה. לא, אני רציני, אמרתי, הוא משתגר, אז שילך לאן שבא לו, אבל אם הוא הולך כאילו ממש פיזית... אוי, די, לא צריך בפעם השלישית! שזאת! זה לא הייתה בדיחה אבל! זאת לא בדיחה. למה זה בדיחה? לא הבנתי, מה בדיחה פה? לא, לא, הייתי שחושב על איזה בדיחה זה אתה שחר. ניתן לי על איפה שהוא ילך, אמרתי, אם הוא מזז עם הדמות שלו בללחץ, אז אם הוא הולך לכאן, הוא לא חוטף אותך. If you are using your feet movement, if you are using your teleport movement. חשבתי שהוא מדבר על זה כשאלון פשוט התנתק מהדיסקורד. לא, כן, זה היה תזמון מושלם, אבל זה לא רלוונטי. כן. אלא, אבל... אוקיי. אז כן. אלון, תורך. אני לא... זה לא מתחבר לי, זה לוקח שעה להתחבר. האם אתה רוצה שאני אעשה משהו בשבילך? תשתגר מאחורי היובלוף שעם הפחות חיים ותקור אותו פעמיים יחד עם קסם ש... אוקיי, אתה זזת למקום הנכון. אני לוחץ בשבילך על רייפייר פלוס אחד. פלוס שתיים. רייפייר פלוס שתיים. הפלוס אחד הוא הפסיק להשתמש בו כבר מזמן אז איפה הוא? פלוס שתיים, היה לו המתקפות, ולפני רגע הוא תקף איתו. כן, אבל אני לא רואה אותו בראשונה. תעשה פה כבר המתקפה ותתקוף איתו. לא, זה לא D&D Beyond. זה לא ב-D&D Beyond, זה פה, יש פה ברפיר שתיים וופן.
או, עכשיו כשהוא אקוויפט, אז אני יכול לראות את זה שהוא לא אקוויפט. הוא היה אקוויפט. באופן עקרוני הוא לא אקוויפט. מה שהיה אקוויפט זה הפלוס אחד. אוקיי, אחד פגע, אחד הכפיל. אחלה, לא, אבל הבומינג בלייד הוא על הראשון. יש פה גם בומינג בלייד. רגע, אם אתה עושה בומינג בלייד, אתה לא יכול לתקוף פעמיים. לא, הוא קארד שספציפית יכול לעשות קנטריפ יחד עם... נכון, אתה צודק ידידי זב החותם. זב החותם? זו חותם גם טנדר בלייד. זהו. זה רק 2D8? זה לא אמור להיות כבר... הוא חוטף 2D8 עכשיו, ואם הוא זז, אוקיי. אם הוא זז זה 3D8. אך, זהו. כן, אז שיר אומרת לצקה... אז כן, באמת שיר תבקש מצקה או לדחוף... אם אתה יכול לדחוף את זה שפה הולך לתוך האזור ולחסל אותו, זה יעזור. דבר ראשון, הוא יגלגל קונסטיטושן סייף. לא, הוא גלגל, הוא הצליח, זה בתחילת אורו היה. נכון, הוא גלגל והצליח. אז... כאילו, אני אטפל בבריא. היא אומרת לו. אוקיי, יש לו, בגלל שאני אגביל אותו לתנועה נורמלית, אז יש לו 50 פיט לכאן. הוא לא יכול לערוף טיפ איזה 5 פיט למעלה או משהו? אם יש מקום? אני מעדיף שלא להסתבך עם זה. ושוב נתקע לי. רילודינג. כי אם הוא עובד עליהם, אז אני אהיה בסקוויזינג. הוא ינוע 50 פיט לכאן. והמולטי אטאק שלו אומר 2, אז... אתה לא יכול לדחוף אותם לתוך ה... בגדול הוא יכול לעשות את זה, אבל... לא, אם הוא מחסל אותם זה גם נהדר. כן. השני בדיסאדוונטג? כן, כי הוא... זה של היו... כן, עם אקזוסט שן, נכון, זה שלהם. אז... 18... אם הוא מצליח עוד פעם זה מעצבן רצח. כן. ו5. אז הוא פשוט לוקח אותו... את... מכיוון שהוא גדול יותר, אז... לא אכפת לו מהגבלת משקל, אז הוא פשוט... ינוע לכאן, ו... כן, עד לפה הוא יכול. או, נפלא. למה הוא נתקל? אז אני אגלגל עליו, כי אנחנו דיברנו על זה 1,000 פעם, ואם אתה רוצה ששוב נעשה את הדיון, נעשה אותו. לא, כי במקרה הספציפי הזה, הוא מדבר על start its turn, or moves into it on a turn. אז... כן. אז לא צריך לדבר איתך על זה, יופי. עשיתי לו target ועשיתי... לא, כי הוא לא התחיל את התור... למה ביטלת את זה? למה זה ביטל את הלחש? הוא לא התחיל את התור הזה בפנים, אבל הוא נכנס אליו. פעם שעברה זה לא ביטל את הלחש שעשיתי את זה, למה זה ביטל? מה קרה? אתה יכול לעשות קונטרול Z או שאני אשים מחדש? אני לא יודע אם אני יכול. אני אשים מחדש אז... אני יכול. יופי, אבל הוא הצליח, כן. לא מישהו הצליח עם פלוס 4. אתם יודעים, זה מדהים אותי שאנחנו משחקים כבר 5 שנים ואנחנו עדיין ממשיכים להתווכח על החוקים. לא, הרן הסכים איתי הפעם. זה מראה בעיצוב של D&D. של D&D 5. כן. אוקיי, תורי. אכן. מה זה הרעש? אני אלך רגע לכאן. יש שם איזה אחד. וזה בדיוק זז 20 פיט. נפלא. I know, right? אוקיי, אז בונוס אקשן, רגע. אני צריך לוודא שהספירטל וויפן הטאק שלי מכוון טוב, והוא לא. רגע. תורי, הייתי צריך לוודא את זה לפני תורי. אני קצת מאופנת מהאנימציה הזאת. ממש. רגע אחד, למה זה עושה לי קצת בעיות?
הנה, other formula, 1d8. אוקיי, כאן כתוב 1d8, אבל בדיסקריפשן כתוב 2d8. שנייה, אני אכנס ל... טוב, אני כרגע אגלגל את זה כדי לא להקיע ואני אבדוק אחר כך איך אני עושה את זה. רגע, בזבגה את זה. בדרגה שנייה. אוקיי, אז זה... רגע, למה אני עושה את זה לפני התקפה? כדאי שקודם תהיה התקפה, אתה יודע, just to make sure, because D&D wants to know if you missed your turn. Fair enough. אוקיי, 20 פוגע. עכשיו, הנזק לא אמור להיות 2d8. הוא אמור להיות 6. אמור להיות 6, כן. 6? כי לא לוקחים את הקובייה הראשונה? כן, כי גלגלתי ב-d8 כבר 2, כן. אוקיי, סבבה, הבנתי מה עשית. אם הוא, לעומת זאת, לא היה מגלגל 2 קודם, אלא היה נותן את זה, אז הייתי לוקח את ה-8. בדיוק. טוב, ו... מה המרחק שלי ממנו? 55. אוקיי, אני מאמין שאני יכול לעשות את זה. אז אקשן... believe you can, believe you can. I believe I can cast. What can you cast? I'll tell you what I'll cast, what I really really cast. Secret flame. אוקיי. דרך אגב, נכון, שכחתי שגם... עליו נזק? סאקה היה צריך לג... נכון, סאקה היה צריך... כן, כן. טוב, הבא. אחלה, אז עשיתי את זה. אקשן, בונוס אקשן, מובמנט, אני אחזור לאיפה שהייתי, כי תמיד טוב לחזור למקורות ונסיים. כן, זה כזה, הוא... המלאך כזה נוחת לידו, מנסה לתפוס אותו, הוא מתחמק פעם אחת, מרים אותו פעם השנייה, אף פנימה, מרחף לו באמצע, אתה רואה את היוגלות ו... ואז כזה... בום, פטיש ספיריט שלו תוקף אותו, נותן לו בום בראש, ואז הוא מתחיל לעלות גם באש מלהבה קדושה. ואני חושב שלמען האמת, אני הולך לפעול בשביל סוריאל. סוריאל. הו קונסטריקט. אז הוא יתקרב אליו. מתקפות של סוריאל קסומות, לא? כן, כל המתקפות של סוריאל קסומות. כן. אז סוריאל בעצם זז, לא הזזת את סוריאל. כן, those are magic weapons, אז הוא צריך לחטוף את כל ה... ואז... יש משהו בדק היסטורי? כי לחצתי פעמיים. אז גם הוא משתמש בתנועה שלו כדי לנוע אפילו יותר רחוק. אמרתי שאני מתאפלת בו. אבל אז אמרת כזה, אם מישהו ייקח אותם לתוך הרדיאנס, אז זה יהיה אני. למה זה לא מכריח אותו לגלגל להצלה? רגע, אז איפה זה לכל החודם? תן לי קון סייב בשביל סוריאל. לא, מה? למה החלף לי? שנייה. אני סימנתי מטרה. איך החלפתי לך? סוריאל is good. אני מנסה להבין למה זה לא פועל. ערן, ברור שסוריאל is good. תן לי את הנזק של הרדיאנס. אני מנסה להבין למה זה פתאום לא פועל. אוקיי. ערן, ידענו שסוריאל is good. is lawful good. למה? טוב, דמג' פעם. מה? אנג'ל. ערן, זה פעל לפני. תטיל את הלך חשוב בלי ספל סלוט, בלי טמפלייט. שנייה, אני אנסה רק פעם אחרונה לעשות את זה. או, תודה. סידרתי. הם שינו את איך שהם כותבים נזק למתקפות, נראה לי. אנחנו הולכים לחשוב על כל זה מחדש בקמפיין החדש. כן, יופי. קודם כל, בוא נסיים את הקמפיין הזה. כן, אז הוא חוטף עוד 20 נזק, עוד level of exhaustion. רגע, הקודם נכשל בצלה שלו נגד ה... הוא... אני די בטוח שאמרת שהצליח? הוא הצליח, כן, הוא הצליח. זה נכון. אז זה כן, לא יש אקזוסטין אחד, לא יש אקזוסטין שתיים. טוב, שיר. טוב. שלא מבינה שלא מקשיבים לה. מקשיבים לה. היא משגרת אחד על הבחור הזה. שוב, אנשים צריכים לשים לב מה ההבדל בין שומע אותך, מקשיב לך, עושה מה שאתה אומר. כן, האמת. כן, הוא גם ככה יכול להשתגר, אין סיבה לא, זה לא משנה אם עושים אותו מה לסטימיילון. רגע, ירית על סטימיולייטינג. סטימיולייטינג הוא רק גרפלד, אז...
כי כן, רוטנד אני... is restrained. כן, אם היית תסמן עליו את האפקט, אז זה יעשה אוטומטית את האפקט. Yeah, well, you're right and I'm wrong, and what are you gonna do about it? אבל הראשון שיפגע יבטל את הריסטריין. כי forced movement. אז אין ריסטריין. אוקיי. אבל הוא... הנה, והוא 20 פיט לאחור. אאו. כן. Do these guys have range things? ועכשיו זה יפעל. ואולי חי, ואחר של אקזוסטים 2. זה לא... זה הלא נכון. זה הלא נכון. אז לא נורא, זה השני. זה אותו דבר, לא? אתה רוצה שעשה את זה שוב? Do it again. ועכשיו הוא מצליח. קודם הוא נכשל. זה אמור להיות יותר מטרת על איראן. מה? אמורת לה את אמונת ההצלה. נכון, יש להם את אותו בונוס להצלה. אוקיי, אז לחברה האלה... שכחתי את כל הלחשים שיש להם. אז הטמבל הזה, שאת צריך לזכור את הלחשים שלו, יעשה... לא. הוא 60 פיט בול. Do you have the range? אני בדקתי. הוא 60 פיט בול, הרגע בדקתי. אוקיי, הוא מטיל innately, אז זה דרגה 3 וקאונטר ספל פשוט עובד. ייי, פחות 5. אז זה כזה... והוא יזוז לכאן, because you suck. אתה יודע שזה, הרעיון הכי רע שיכול להיות לו, אנחנו יודעים, כי המלאכים תופסים אותם ומכניסים ומקבל שני פרוקים. דבר חכם זה להישאר. ועכשיו, אתה רוצה שאני אגיע לו שוב או שתיקח את הגלגול מקודם עליו? לא, כבר עשית את זה, אז תהנה. יופי, סבבה. דו וט, דו וט, דו וט. כאילו, דו איץ מחדש, אתה מתכוון. כן, כבר עשית את זה, אז תהנה. אז תהנה עם מה שכבר זרקתי. לא, תהנה להשתמש בזה. הנה, טיפה יותר נזק. כן, that's a dead guy. Nice. יופי. One is down. כן, וישיר אומרת לך, אם אתה עומד איפה שאני, יש לך טווח. כן, שנייה. אז זה יותר כזה מכל הרדיאנס הוא כזה, ובגלל שמחזיק אותו, אז באיזשהו שלב הוא פשוט פוף, ומתנדף לכל הרוחות. ערן, אני לא יכול לזוז, אתה יכול לזוז אותי? למה אתה לא יכול לזוז? כי אתה תקוע בקיר, ובכן מי עשה את זה? ערן, למה אתה תמיד, ערן, אלון, למה אתה תמיד ראש בקיר? זה כי הוא מחפש את הדלתות הסודיות. נכון. That's a point. It does. Like a knife. הוא 70 פיט, ככה שאני לא יכול. אבל... מה אני כן יכול לעשות? דרך אגב, אתה. Have you recharged your healing touch today? No. כרגיל. אני לא מתרכז הרגע על משהו. ואני לא יכול להיכנס, אני נכנס לתוך את הנזק, מה? יש לך קנטריפים. לא ל-120 פיט. Told the dead. זה... 60 פיט. מה? לא 120. רשום לי 60 פיט. אלם, במקרה לא ידעת, אלדריץ' בלאסט הוא די מיוחד בזה שהוא טווח של 120 פיט. כן, אבל ראיתי בטוח שיש גם עוד הרבה אחרים. פיירבולט. נכון. כן, פיירבולט. אבל אף אחד לא משתמש בפיירבולט יותר, זה פסה. זה מדליק, זה לחש שספציפית כתוב עליו, מדליק אש בטרין. זה אכן לחש מדליק, ולכן הוא כבר לא מגניב. איי. I think that was a good one.
זה, תעשה רדי אקשן, אתה יודע שהמלאכים יגררו אותו לבפנים. כן, אני אעשה רדי אקשן. רדי אקשן ל... מיינד סליבר. כדי שאני אוריד לו את הגוי להציל. ציום. אתם רואים את טזקה מסתכל על סוריאל, מסתכל על המצב שלו, הוא קצת פריינג את דיאג'ז ואומר לו זוז, שלי. ו... רץ לכאן, והוא יעשה שוב גרבינג. הוא עדיין יכול להיקשה לאויב. הוא רגע, האויב לא גלגל בחיסרון. חיסרון. אתה צריך להשאיר גם את האפקט של אקזוסטשן 1 שאתה מוסיף אקזוסטשן 2, הרי. לא, הוא מתייחס לזה. הוא מתייחס לזה? אוקיי. כי גלגל... גלגלת פעמיים את המלאך. כן, גלגל אחד טבעי, מה הסיכוי שזה הצליח? עדיין יש סיכוי שזה יצליח. וואי, המלאך לא מצליח לתפוס אותו. אני צריך שגם תעשה את האפקט של הרדיאנס על המלאך. עשיתי את האפקט על המלאך. עשית את האפקט על המלאך. אוקיי. למרות שהוא לא כתב יתרון להצלה של המלאך, אז זה די מוזר לי. אולי אין לו יתרון? יש לו יתרון, קודם הוא גלגל ביתרון. אז למה לא כתוב לו יתרון? מה זה הדבר הזה? אני לא יודע. הדברים נהיו מוזרים. Advantage on... אוקיי, אני אחזור לכאן, דודג' אקשן. אוריאל knows what to do. רמז בדיוק כמו שהוא עשה קודם. עשית עליו את הדבר? אני עושה לו עכשיו, ואני איך בדיוק בדקתי את ה... שנייה, אני צריך לצאת לפתוח את זה מחדש. כי מזה מישהו מהפופ-אפ לא פועל לי. שחר תצילו. שחר, קורן סייב? אוקיי. של סוריאל, לא שלך. כן. רגע אחד. הנה סוריאל. Abilities on save. אוח, זה אפילו עוד יותר טוב. אתה רואה כזה... אז עכשיו הוא חוטף... מה טוב, זה גרוע. הוא חוטף אקזושן אחד, אתה רואה אותו כזה סובל בתוך הריידיאנס, הוא כזה מסתכל חזרה אל אברוס ואל שיר. I love you guys! והוא... והוא רץ לכאן ועושה קונסטריקט אחד שמצליח. ומשום מה עושה 7 נזק פחות, כי התקיפה לא מכוונת למג'יקל. אני אטפל בזה מחר כך. מחר כך. מחר כך. ולמה אתה יכול לגרור אותו רק עד לכאן, כי זה סוף התנועה שלו? אז אתה יכול לעשות עליו את הרדיאנס שוב? לא, סוריאל עוד פעם אחת. אתה רואה איתו כזה, באמת, אתה רואה שהקרינה כזה פשוט מעיפה לו נוצות ושורפת לו את הקצוות וכזה... וחוזר פנימה. אחלה, ואני עכשיו יכול לעשות את זה שלי. אז ההצעה הבאה שלו תהיה רעה. זה עבד? אני לא ראיתי. לא רואים כלום. הוא הצליח. דרך אגב, ערן, רגע, יש לו 3 אקזושן. אקזושן 3 זה לא חיסרון להצלות, או שזה אקזושן 4? רגע, הוא נכון. חטף את הנזק ולכן הוא באקזוסטשן 3. אני שוכח איזה מן זה מה. כן, הוא מסיר את הקודם כשאני שם חדש, אוקיי. אקזוסטשן 3, disadvantage on ability check, speed have, disadvantage on attacks and saving throws. אז כן, אז הוא צריך לגלגל שוב את ההצלה. או שאני לא נתקוף שוב פשוט. כן, יאללה, תתקוף שוב. לא, אל תתקוף. אני אגלגל לו את האינטליג'נס. Do it! אוף! רגע, הוא עוד כבר עם דיסוונטג'. הגלגול הוא בעצם 21. אז הוא נחשב, אז הוא הצליח. Fake hope! ותור שיר. כן, אז... כן!
אז שיר... שיר גם לא הכינה משהו? לא, לא, שיר לא הכינה... לא, שיר... שיר הכינה סיקינג גרדיאנס. כן, שיר תוקף את אותו שלוש פעמים עם אנדריץ' בסקר, סיכוי טוב. זהו, יש לכם סיבוב שלם, אז אני בטוח שתצליחו, אבל אם לא, זה יהיה מעניין מאוד. שתיים, שלוש. הנה. ושיר מיד, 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 מאבד את ריכוז כסוריאל בטווח. בדיוק. זהו, אז כזה... ישר מורידה את ריכוז. הוא ככה מחזיק אותו בזנב, ואז כזה יריעה אחת מעיפה אותה החוצה, ואז כזה עוד אחת צ'ינג צ'ינג, והוא כזה גם מתנדף בענן ירוק, ואז הקונס של אור נפסק, ואתה אומר... גם האקזוס שנפסק. כן, אבל עדיין הוא כזה שפוך שם. אתה יכול לראות איך שהוא נראה עכשיו כזה, שפוך על הרצפה, על הזכוכית. סוריאל, אתה מגיע לסוריאל. סוריאל, אתה בסדר? That was something. טוב. אל תגיד שמשעמם איתנו, אה? מישהו יחזיר את הריפוי שלו. או. ערן, ברמה הקודמת אפשר להגיד פשוט שאנחנו נחכה שהוא ירפא את כולם למק. כן, למה אתם רוצים לקחת ממש איזה שעה או משהו, אז כן. שעה? כל כמה זמן הוא עושה ריצ'ארג' ערן? הוא עושה כל תור, אבל תראית כמה הוא מגלגל. כן, אבל כל תור, תחשוב על זה שתור זה שש שניות. ערן, תראה, אנחנו נעשה את זה בקפיצות של דקה. אוקיי, ככה. פיין. דקה. 10D6. 10D6? 5 מצליח? לא, רק 6. הוא לא הצליח בדקה הראשונה, אתה רואה? רגע, תנהג להיות בטוח. לא, 5 עובד. 5 עובד, אז יש לו בדקה הראשונה 3 הצלחות. אוקיי, אז... ככה עושים דקה-דקה. כן. זה ממש... תקום שעה-שעה. אתה יודע, זהו, בגלל איך שזה בנוי זה מעצבן. טוב, אז אני אכין לעצמי... 1, 2, 3, 4... אז זה 18 ואז 15 אופס מה? סייץ תפקתי אני צמחתי עליך ועוד אחד I put my drug in you נביא לו עוד דקה? עוד דקה? כן כן, עוד דקה ובוא תרפא את שיר ותרפא T זה יש פה שוב שלוש הצלחות אוקיי, אז אותי ואת שיר, קדימה אתה תקוע באמצע הדרך כן זה נותך יותר חשוב אז 21 20 עדיף שתיקח את שניהם עם כמות ה-HP שלך ואז... ו-19 חזרה לסוריה יאללה בוא נרפא גם אותי קצת. כן, אז לוקחים כמה דקות. הנה. וזה... עוד שלוש. שלוש הצלחות. אני אוהב שהוא שומר על זה על נושא שליש מהזמן הצלחה בערך, שזה בערך מה שאמור לקרות. כן, כל זה בערך מה שאמור לקרות. למה אתה תוכלת בבית ספר, לא? כן, זה יפה. זה יפה שהוא מצליח כמו שזה אמור להיות. זה מאוד נחמד מהמלאך להקשיב לחוקי הסטטיסטיקה. כן, תודה רבה צקה, אולי ננסה למצוא עכשיו איך פותחים את הקיר? כן, כן, בוא נתחיל, אני אתחיל לחקור איך... מקסימום אני אשגר את כולנו לצד השני. זהו, זו המחשבה השנייה, או שאנחנו, זהו שאני... אבל אין לי הרבה לחשים, אז... גם לי לא, אז אנחנו צריכים לחשוב אם אנחנו מהמרים להסתתר מאחורי בחדר הסודי הזה. אם יש קרב או אין קרב, אני יודע. יש. כן, יש לי שני שיגורים וזהו. אני אחפש איך פותחים את הדלת. ודרך אגב שחר, ראיתי מה שמת, Invincible זה מ-Emperor Battle for Doom. אם תקשיב לשיר ששמתי, יש משהו מאוד דומה ב... אני אקשיב כשנסיים. כן, כן, אחרי שנסיים. וזה אם אתם מזכים? פרספקט. אני חושב שאולי כדאי
לבדוק את המעבר הסודי, יכול להיות שזה ייתן לנו מקום אולי רגע לנוח אם נרצה? יכול להיות, בגלל זה אני אומר, אבל בוא נבין איך פותחים את זה. אלברוס יכול להסתכל על זה שוב, ובאמת, הוא רואה את המקומות בקיר שבהם הדלת אמורה להחליק כנראה למעלה או למטה. זה עדין, אבל אפשר לשים לב לזה. פשוט אין פה שום מנגנון, אין לבנה ללחוץ, אין משהו להזיז, לשלוף, כלום. רגע אחד, אמרת קיר? כן, קיר. קיר אבן. כן. אוקיי. הזדמנות להתחיל עוד פעם לזרוק את השטויות שלי ולראות אם זה נותן לי משהו. אדם אין טיים טיק. הוא יכול להיות שהוא יגנה את הסיבה האמיתית, ויכול להיות שהסיבה האמיתית של הקיר הבלתי הזה הוא הטייה, אתה מבין ערן? אז אם זה אמור להצפות אותה, פה הסיבה האמיתית של הקיר הסודי הזה, זה הטייה. כי הוא מבין את הסיבה לכך שזה נבנה. בדיוק. אז רגע, זה לא הסטון קאנינג, זה השני. כן, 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 אני תמיד מצליח קודם כל את הסטון קאנינג, כי הוא הכי קל למצוא אותו, ואז אני צריך להתחיל לחפש את השני. אז תן לי רגע. ואני תמיד אוהב לזרוק את שניהם, כדי לראות מה כל אחד מהם עושה. רגע. הנה. רגע. כן, מה אתה שואל? מה אתה מנסה להבין? תסביר את עצמך. אוקיי, בקיצור, בתור גמד, שהיה גמד הרבה מאוד זמן, ומבין בעבודה באבן וכאלה. וגימד בזמנו. שים לב שזה חדר גמדי. בדיוק, וזה גם חדר שנבנה, אמרת, על ידי גמדים מקוריים. אז אני מניח שאני מבין בדלתות סודיות מאבן ואיך גמדים מחביאים אותם ואיך לפתוח. יש משהו בנושא הזה, כן. אז מאחר שאני גמד, אני אמור לדעת לעשות את זה, אז תגיד לי בבקשה איך אני עושה את זה. לפחות איפה לחפש, אתה יודע, זה המינימום. או אם אני צריך לזרוק משהו, כל דבר כזה. או אם לדעת, האם זו באמת דלת סודית שאמורה להיפתח, או שזו דלת סודית שאמורה לבלבל אנשים? זאת בהחלט דלת סודית שאמורה להיפתח. המנגנון פשוט לא פה. הבנתי. אנחנו צריכים לדלת הזאת, אנחנו צריכים למצוא את המנגנון שלו. ועוד משהו. אתה יכול לשים לב לזה כי אתה גמד ומבין בבנייה גמדית. הדלת הזאת היא נעולה. אתה שם לב כזה כנראה בין הבריחים, או אולי אתה מריח את זה, או תסתכל דרך החריץ. יש שני בריחים על הדלת הזאת. אוקיי, אז יש לה מנעול. כן. הבנתי. טוב, אני משתף את כל המידע הזה, כמובן. האם אנחנו? האם אנחנו... להשתגר מאחורי הדלת? אתה נקטע כל הזמן, מההתחלה. האם אנחנו רוצים להמר ולהסתכל על הדלת הזאת ולהשתגר מאחוריה ולקוות שזה לא קרב עם... אפשר, או שאפשר לחפש את המנגנון שמפעיל אותה, למרות שאולי המנגנון שמפעיל אותה... ואז עוד פעם להיכנס לקרב אימים. כן, המקום היחיד שנשאר לנו לחפש את המנגנון זה מתחת לזכוכית, ויש סיכוי שכל החדר יתמלא באשן פעיל. לא, זה לא נכון, כשפנינו למסדרון הזה, היה לנו עוד מסדרון אחד למעלה, שיכולנו לפנות אליו גם. כן, אנחנו, אבל אין לנו שנת שמושג מה יש שם, ואנחנו כרגע לאט לאט המשאבים קצת... אתה רוצה פה עוד פינה לפתוח את הדלת לאחוזה שלך? אני איתה היום. לפתוח את הדלת לאחוזה? אוקיי, אין לנו את זה בכל מקרה. אוקיי, אוברוס, אבל אם בשניהם אנחנו יכולים להתקל בקרב ואתה דואג ממשאבים, אז יהיה גם משאב להסתגר לשם. לא שומעים אותך. אני כנראה מדבר על מישהו לידי. יכול מאוד להיות, ידידי. יכול מאוד להיות. כן, סורי. אוקיי. נכון, שתי ממורים. רק שבדרך הזאת זה גם נאמר על השיגור הזה של האם זה מה שאנחנו רוצים. אתה יודע מה הפואנטה המקורית של החדר הזה? איזה דור? אני לא יודע, אירן, אני יודע מה הפואנטה המקורית של החדר. אם תהיה בפנים, אז כנראה שכן. לא, החדר הזה שאנחנו נמצאים בו עכשיו. אמרת שזה חדר גמדי. בדיוק, ואני אמור לדעת את ה-correctly ascertained the original purpose. שזה
של החדר הספציפי הזה. של החדר הספציפי הזה. האמת דווקא נקרא לי זה כתוב בצורה קצת וייג ואני אומר את הרואין הוא דאנג'ר. אבל אני מניח שזה נחשב דאנג'ן בפני בואו, לא, זה דוורבן רואין, זה מבנה עתיק גמדי. זה נכתב בצורה כללית כדי לתת לשחקנים ולמנחה חופש לפרש את זה, אבל זה נכתב בצורה כל כך כללית שאנשים לא מבינים מה כתוב. בדיוק, האם זה תקף לכל חדר בנפרד או לכל דאנג'ן איזה חול? לכן אני צריך לנסות להבין מה פרשת המשורר. או שאתה צריך לתת איזה פירוש ואני אדבוק בזה. למרות שאני הייתי אומר שזה יותר רואין מדאנג'ן. כן, זה נשמע לי... אוקיי, אתה יודע מה? אני מנפיץ את זה על המקום כי זה נשמע לי הגיוני. זה מנגנון הגנה. זה מאפשר... זה מנגנון הגנה, אתה מכיר... זה כמו... זה מוט בצורה מאוד מאוד גמדית. כי אתה יכול לשים מאחורי זה חדר סודי עם איזשהו אוצר כלשהו, או שאתה יכול לשים את זה בכניסה למצודה שלך. ואז כל מה שאתה צריך זה מישהו עם אדמנטיין פיק או משהו שפשוט טרח וכל הזכוכית נופלת ויש לך בריכה של חומצה במקום מעבר שכולם יכולים לבוא. יפה, כי זה בדיוק מה שחשבתי להשתמש כשרציתי לסבור את הזכוכית הזאת עם האדמנטיין פיק, כשזה היה הרעיון המקורי שלי להטביע את האויבים בזה. טוב, אז אני משתף אתכם בזה. אז מה אנחנו רוצים לעשות? שיר, יש לך דעה לכאן או לכאן? אני יכול להשתגר לשם ואז להשתגר חזרה. את רוצה להשתגר אבל איתנו, אני מניח. אבל אני מניח שכאילו כל המשאבים שלנו... כאילו זה לבזבז את הרבה משאבים שלך. כן. צד שני... לא, אין צד שני. כי אנחנו לא יודעים אם בצד השני יהיה אפשר לבד. זהו, תראה. מצד שני, אם נהיה בצד השני, אז נדע במה שבצד השני. זהו, בדיוק. רגע. האמת היא ש... שנייה, מה אנחנו עושים? וואו, אנחנו מה זה מצחיקים? יש לך נוק? יש לנו יכולת הרבה יותר טובה, שאנחנו כל פעם אני שוכח. ליטלמי. I will, רגע, שנייה, אני רק מוודא. אתה will? חשבתי שאתה עברות. will. יש לנו chime of opening. שנייה, רגע. אוו. אוקיי, אחלה. אני מזמן את קלו. רגע, למה זו שאלה מעניינת? איך שיר ניגשת לדלת הזאת? אם היא עושה משהו? היא לא עושה משהו. אוקיי. אני מזמן את קלו 30 פיט לתוך הקיר. ישר מלפניך. כן. לא, זה לא לנקודה you can see? אני הייתי משגר 10, לא 30, אבל... לא. 10 ו-30. רגע, 30 פיט מהקיר, לא מהמנחה. 10 זה פה. 30 זה פה. 20, שזה 10 מהקיר. כאן. 10 מאיפה, 10 מאיפה שאנחנו נתדל, בדיוק. מה, מסתכל עוד דרך העיניים? כן. אוקיי, אז אתה עושה... אתם שומעים כזה... חלש מאחורי הקיר. ומה אתה עושה עם זה? אני מתנגל, מה אני רואה? אתה רואה קלו פחות או יותר, כשנכנס לחושים שלו, הוא בפאניקה. למה? כי הוא תקוע, הכל דביק, הוא לא מסוגל לזוז, הוא נסן לתנף ככה בכנפיים שלו וכמעט שום, והוא רק מסתבך יותר ויותר, וכל מה שהוא מסוגל, הוא לא רואה כלום מול הפרצוף שלו. רגע, יש לו דארק ויז'ן? כן, הוא ינשוף. הוא ינשוף. הוא ינשוף. הוא רואה כמה סנטימטרים מול העיניים שלו, כי הכל מכוסה בקורי הכביש. אני משגר אותו חזר. והוא כזה, הוא מופיע לך חזרה ביד ואתה מחזיק אותו, והוא כזה בודק שאכן השיגור הלוך וחזור הוריד ממנו את כל הדברים הדביקים. אוקיי, כן, יש שם המון קורי הכביש. זה נשמע כמו מקום בטוח, כי הוא לא נגעו בו. זה אכן נשמע פה מקום שאף אחד לא היה בו כבר כמה שנים. תקשיב, זה ככל הנראה בטוח לעשות לשם שיגור ולהטיל טייני הט, כי הדבר הכי שתקוף אותנו זה הכבישים ולא קוסמים. נכון, אז נשמע לי שכן, צריך להיזהר ולבוא ולמצוא איך אנחנו מפנים את הדרך. אז... אורים. אתם השתמשתם בכל המשאבים שלכם? כי לי יש את כל המשאבים, כאילו, אני חייב להגיד לכם. כי אתה חסכן.
כי אני משחק את הדמות שאמורה להשתמש במשאבים שלה כדי שלכם יהיו משאבים לקרבות הגדולים. יש לי, זה לא שאין לי משאבים, אוקיי? יש לי, אבל לא המון. שתי קסמים רמה 4, קסם רמה 7, ו... קסמים רמה 1. אוקיי. הבנתי. אני אישית דעתי כשחקן חיצוני, אני ראיתי מה לכולכם יש. אתם יכולים לשרוד עוד קרב אחד או שניים, אבל ככה לא הולכים לקרב בוס. כן, אז בואו נשתגר לחדר ונקה את מה שיהיה שם. כן. אוקיי. יאללה, לבור ו... מי מציל את החדר? יאללה, זה מאוד פשוט. רגנר, אתה יכול לתת ספיריט גארדיאנס ואז לעמוד לידי ואני אשגר את שנינו? לא, כי זה מבטל את אוריאל. אני לא הולך לעשות את הטעות הזאת שוב. סבבה. אז... אתה רואה, כי זה נורא נורא אנכרוניסטי, אתה רואה את אוריאל ככה, מה הסתכנה שלו? לא נראה לי שאני אפשר הרבה זמן בכל מקרה, בוס. אני רוצה שתשאר איתנו כל זמן שאתה יכול, אוריאל. טוב, אז לסוריאל יש משהו שיוכל להגן עליי בזמן שאני אשתגר לשם? לסוריאל, משהו שיגן... אני יותר מעדיף, אני יודע שנראה לי עדיף בלס על סנקצ'וארי, אבל... יש סנקצ'וארי, כן, יש בלס בסנקצ'וארי. תפסיק להסתכל על הסטטים של המפלצות. אני זוכר את הביצורים האלה, ערן. תפסיק להסתכל על הסטטים של המפלצות. אני זוכר את רובם, אני מריץ גם משחקים. אני אבל יכול להסתכל, כי אני שולט בו בכל מקרה. יש לו פרוטקשן פור פויזן, בלס וסנקצ'וארי נראה לי רלוונטי. כן, סנקצ'וארי, תן לי את סנקצ'וארי. סנקצ'וארי, יאללה, תן לי סנקצ'וארי. סנקצ'וארי! גרנט מי סנקצ'וארי! אז יאללה, קדימה חבר'ה, לבור, חוץ למי שרוצה להישאר לידי, צקה, אני מצטער על את הגדול מדי, אני לא יכול לשגר אותך איתי. בתוך הבור או להפוך למשהו בגודל שלי בערך? הוא משתנה, פשוט משתנה לגודל של בן אדם, הוא מטפל את הכתפיים שלו. או, נפלא. אז יאללה, לבור, אני אשתגר עם צקה כי הוא הכי בטוח לידו. אוקיי, יאללה, כל השאר בבור. גם הספירט של ופן נכנס לבור, אני רק רוצה לוודא, איזה שפות אתם מדברים? או. Common Elvish ו-Under Common. Okay. אז let's pause. Let's pause the simulation here. שיר תופסת את זה כזה, מסתכל עליה. Okay. ומחזיקה לו ביד או משהו, או ב... את הכתף היא תופסת לו, הוא בגודל נוח עכשיו. כן, אז כזה, מחזיקה לו את הכתף. Okay, let's go. ושניהם נעלמים. ויש מלמול מבפנים, אבל רק שיר מבינה קללות בסלסטיאל. שוב, זה קללות בסלסטיאל זה משהו מיוחד לפני עצמו. אתם מופיעים... כן, כאילו... בוא נראה אם אתם, אם זה עובד. אני כיוונתי... ערן, אני חייב לדעת. מה זה קללות בסלסטיאל? כי אני מדמיין משהו כמו... חזיז ורם! כן, משהו כזה, רק בשביל סלסטיאל זה כבד. כן, אז שיר מופיעה בתוך חדר מלא בקורי עכביש, לא רואים יותר ממטר לכל כיוון. וכן, הכל דביק עכשיו. את רואה את... יש סיכוי שאתה חסין לאש? שיר של... טוב, או שאתה יכול להפוך להיות חסין לאש? לא נראה לי שזה מחסין. אני יכול לתת טלפייר. לא, חסין, חסין. פשוט תכניס... הוא כזה שולף את הכנף שלו מתוך הקורי הכביש. לא, אני לא חסין לאש. פשוט תכניס אותו לתוך הבור. אז כן, אתה רוצה להיכנס לבור בזמן שאני אתחיל לנקות פה, או שאתה רוצה להתחיל לעזור לי לנקות מספיק מקום כדי לפתוח את הבור? הוא מתחיל לנופף את המייס שלו לכל כיוון וניסיון. לשבור את הקורים, זה לוקח רגע. כן, שיר גם עוזרת לו, ואז פותחים את הבור, ואז אומרים, חבר'ה, בואו תעזרו לנקות. אוקיי. כולם יהיו בבור? אוקיי, אז... כן. בבור. I will do whatever a good mage does when he see a lot of... רגע, אתה יודע, יש לנו את הזה של החמצן, דרך אגב. נכון. אין בעיה לנשום בו, אוויר קצת אביש, אבל אין מה לנשום. לא, אבל אם אנחנו נשרוף פה הכל, אז כן. צריך שיהיה לנו דרך להשיג חמצן. כן.
אז אוקיי, בוא... רגע. רגע, אתה פשוט יכול להתחיל לזמן... טוב, לא, אז ייקח זמן לזמן. אני לא צריך להתחיל לזמן, אני פשוט יכול להתחיל פיירבול ולטרוף פה לנקות. פיירבול אמרת? לא פיירבול, יש לי... תקשיב, יש לי אבן צור. ויש לי פרזנטיישן, שניהם מדליקים אש. אז כזה, שומעת כזה את פזקה, שהוא עדיין קצת יותר גבוה ממך, אז אומר, אני לא חושב שאני רוצה להיות בו. אתה יכול להיכנס לבור, אני פשוט יכולה להדליק את האש, ואחרי זה... אני אעשה עוד כמה שריפות קטנות. גם כזה סוגיה אומר, נוצות זה דליק, ושניהם נכנסים לתוך הבור. אוקיי, אנחנו... אז אני אתחיל, קודם כל, אני אתחיל להטיל את ה... יש לי טינדר בוקס. כן, זה מה שאמרתי. אני מתחיל להטיל... כן, גם לי יש. הכיפה. אוקיי. תטיל את הכיפה, ואז נצא החוצה ונדליק את הקורים. מחוץ לכיפה. הכיפה דורשת אזור פנוי? אנחנו אמרנו, זה אמרנו, אנחנו מפנים. כן. ערן מקום לכיפה, דבר ראשון ביחד. כל השאר פשוט שהכיפה תעיף, ואנחנו ננקה כבר בכיפה. לא, תראים, מרחב קטן. אוקיי, מה האנד גיים פה? האנד גיים, לשרוף את הקורים, שיהיה לנו יכולת לראות מה קורה לעזאזל, להבין איפה המנגנון של הדלת ולחפש מה יש בחדר. אוקיי, אז, נסכם. בזמן שרגנר כזה גס, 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 על כל דבר שהוא יכול לראות, ושיר כזה פרסדיג'יטיישן, וזה נשרף כמה סנטימטרים, אז זה המשיכה. ואברוס עובד על להרים את הכיפה, באיזשהו שלב, ביטלתם מספיק מהדביקות פה מהאזור, בואו לפחות נבטל את ההגבלת צריה, נכון? אתה עבד? ייי! אז החדר הזה יחסית פשוט יחסית קטן, יחסית ריק ברגע שאתם מסיימים. יש... סליחה, אני אוהב את זה, כן. מעיין מתלונן שאני רואה ש... שלא יגידו, שאני האישה הזאת. לא, זה רלוונטי להתלונן על הרעש. כל טוב. שנייה, ערן, ערן. מה אני אמרתי, ערן? שאני רעיש. ומה אמרתי בעקבות זה? שאת סוגרת את הכלבים איתי כדי ש... לא, שאני סוגרת את עצמי בלי אתה ובלעדיך בלי כלבים, כדי שלי זה לא יפריע. I love you. ערן, ערן, תגיד לה שאני מסכים איתה שרעש זה רע. שרעש זה מה? שרעש זה רע. אני משתיק פה ילדים כבר איזה שבועיים שעושים לי רעש. אלא אומר שרעש זה רע כי הוא משתיק ילדים. אני איתה. אוקיי. אני אהבתי איך הוא הוריד את כל הנקודה של מה שעשו. אוקיי, אז אני אלה טובתך, ערן. לא נראה לי עשית הרבה רעש. אז כן, אני מודע על זה שאני עושה הרבה רעש, זה פשוט קשה לי. אז הקירות די חלק פה, אין פה שום מקומות לשבת, יש ווים על הקירות בכל מיני גבהים והם ריקים, חלקם מעץ והשריפה פגעה בהם, אבל יש אחד שעדיין מחזיק מגן. זה נראה כאילו כמו מגן מעץ שפשוט תלוי על הקיר, באמצע הקיר. יש, הוא מגן כיפתי מעגלי כזה, מעץ, ויש לו שפיצים מברזל, בולטים מהמעגל, מהעיגול שלו. ויש משהו שנראה כמו גולגולת של אורק מצוירת בשחור על החזית שלו. סוריאל, כמו פריסקופ של צוללת, מוציא את הראש הארוך שלו ככה, עושה 360, והוא סורק בדיוק כל דבר שנמצא בחדר. הוא כזה אומר, לא, אין פה אשליות, כן, המגן הזה קסום. אוקיי, בואי נמצא פה, בואי. כן, רגע, מישהו יכול בינתיים לזהות מה זה האפקט הקסום עליי? רגע, שנייה, מה זה הסקול של המגן? הרוס כבר עשה את זה, הוא אמר, יש לו שיר Freedom of Movement. לא, הוא אמר, לא אמר, לא, הוא רק אמר ש... הוא לא אמר פנו, הוא רק אמר ש... אמרו שיש לה אבוג'וריישן. אני צחקתי שיש סיכוי שזה Freedom of Movement. כן, כן. בהתחלה, פשוט לא קיבלנו אישור לזה. אני די בטוח שאמרתי זה. שעברוס, אחרי שעשיתם בנישמנט, עברוס עשה אידנטיפיי על שיר.
הוא לא עשה בסוף, כי אמרנו זה 10 דקות ערן. יותר מדי זמן. לא משנה, אתה עושה את זה אחרי זה, כל טוב. עזבו, ערן, מה סקול אוף מג'יק של המגן? אבג'וריישן. אבג'וריישן. כן, למה באמת אבג'וריישן ו... רק מה זה אומר? רגע... אולי יהיה לי פה מגן חדש, או אולי לרגנר יהיה מגן חדש? מי יודע? נראה, תלוי מה זה. אתם עושים פריטים את ה-identify? כן, אני חושבת ש... אוקיי. אז אני אקח את המגן ואני אתחיל להטיל ה-identify. אוקיי. זה... מקווה שהוא לא אחד מאלה שמקוללים שאתה חוטף קללה ברגע שאתה נוגע בו. וואל, אם מישהו צריך להיות מקולל, לפחות שיש כאן קלריק in the house. נראה לי כן, Abjuration ו-Transmutation, יש לו שני Enchantments. אוקיי, אני אצל... Abjuration מוריד גם קרס, נכון? נראה לי. בכל... אני אתחיל להטיל את ה-Identify. עוד מישהו משהו? בתור ריטואל. אמרתי, מטיל את... דום. את ה... את מה? איך זה? טייני האט. אוקיי, אז אתה מוריד את הדבר הזה מהזה שלא אתם מסכולכם בטיימי האט, אתה עושה את הטקס ו... שנייה, אני רוצה גם לא לשכוח לסמן את המקום שבו עצרנו על המפה כדי שאני לא צריך למצוא את זה שוב. ואתה דבר ראשון מגלה שזה מגן שהלך לאיבוד לפני איזה 1,000 שנה, שהוא מגן של וורלורד אנושי בשם נימואר. ו-what you are holding in your hand mechanically is a +3 boomerang shield. +3 boomerang shield. זה אומר שאתה זורק אותו, הוא חוזר אליך. אם אתה מיומן עם שילדס, אתה יכול להשתמש בו כמגן, ואתה יכול גם להשליך אותו, הטווח שלו הוא 20-60, הוא עושה 1d6 slashing damage, אם הוא פוגע, הוא חוזר. וכן, כשאתה מחזיק אותו ביד, הוא תכלס יכול לחשב כנשק זריקה. ואם אתה מגלגל קריטי, הוא עושה גם 1d4 force damage ומעיף את היצור 10 פיט אחורה. פשוט קח +3 שילד ותעדכן עליו. כן, אז הוא לא שווה כלום כי הוא דורש אטונמנט. הוא דורש אטונמנט, הוא kind of badass. כן, אבל מי רוצה לזרוק את השילד שלו? זהו, אצלי השילד נותן לי, אני חושב שנותן +2, נכון? כאילו רגיל. בוא נסתכל, השילד של הפרספשן. זה של הפרספשן נותן 1. זה נותן 1? הוא לא, הוא נותן 2, הוא לא, אין לו בונוס, אין לו בונוס, הוא רגיל. הסנטינל שילד אין לו בונוס. סנטינל שילד גיל? הוא כן, הוא רק שילד רגיל. אין לו בונוס הגנה. כן, ורגיל זה +2, כאילו שילד רגיל הוא +2. זה יחליף לך את +2 ב+5. כן. אבל אתה מאבד את היתרון לאינישיטיב הזה. אבל אתה צריך לעשות לו אטונמנט, כי סנטינל לא דורש אטונמנט. סנטינל... כן, שירתי שייר עם המגן +2 שלה, כי... כי כל הערך שלו נאבד בזה שיש לו אפקט נוסף. רגע, אתה לא... אנשים היום לא מבינים את היופי שבפשטות. רגע, לא הבנתי, שנייה רגע, בשביל להשתמש ביכולת של הזרקה זה +3? אם אתה רק מחזיק את זה כמגן רגיל, זה לא יכול... לא. לא, זה מגן... הוא צריך אטונמנט כדי שהאפקט הקסום של ההגנה יתרחש? כן. אז עדיף מגן +2, זה אחד פחות AC, אבל לא דורש אטונמנט. כן, כאילו, זהו. כן, זה... אם זה הבומרנג דורש את הזה של הזריקה, של המגן או שה... שניהם.
טוב, יש לנו משהו חדש למכור? כן, משהו חדש להקריב. אני חושב שאפילו יותר מזה... משהו חדש לתת מתנה לאלסטר כדי לפתוח את השער. אני חושב שלמען האמת, הדבר הזה שכחתי מהררתי שלו. רגע. האמת שמזמן לא עשה לי כבר לזרוק פרספשן, שאני לא רואה פרספשן שלי פשוט כבר בפאסיב, אני מצליח בדרך כלל. אבל האמת, הדבר הזה, כן, הדבר הזה לג'נדרי. יופי. זה לג'נדרי נחשב? כן, פלוס 3 עם יכולות מיוחדות. אז תשמעו, אם אני אקח את המגן הזה, אז במקום 22 AC, יהיה לי 25. אבל נתונמנט של מה אתה משלם עם זה? האמת שזה שאלה מעולה. אתה מבין? זה מה שאני לא אוהב בשיטה של הטונמנט. זה מה שאני ממש לא אוהב בשיטה של הטונמנט. האמת שזה לא הגיוני. האמת? ככה זה משהו. כן, כי מגן פלוס 3 רגיל לא דורש הטונמנט. תכלס אני יכול לוותר, אם אני אקח את זה על הרינג אוף פלסטורינג שאני גם ככה משתמש בה בשביל לקבל עוד פלוס 5. אבל אתה מקבל יותר צ'יפ. הפלוס 5, נכון, כי יש גם את הטיים מאיזה... אבל השילד מוגבל, ומגן שאתה מחזיק, רגע, מה הטונמנט של... anyway, לפני שאנחנו נכנסים לטטריס אינבנטורי וקניות או משהו, אנחנו נסיים את המשחק להיום ונתראה שבוע הבא בתקווה... זהו, אני אכין את שער המגדל ונראה מה קורה שם בסוף. כי אתם הולכים כנראה לשירות לשם. נקווה שאנחנו בדרך הנכונה. להתראות. יאללה, ביי.